טוב לכולם, אנחנו ממשיכים בסדרה פסיכולוגיה של המוח והנשמה. היום זה הפרק התשיעי והאחרון, בעזרת השם אנחנו מסיימים את הסדרה. בפרק האחרון, בפרק השמיני שעבר, דיברנו על המשנה במסכת גיטין עמוד צדיק, על דעת בית שמאי ובית הלל, באיזה אופן האדם מגרש את אשתו, והסברנו שהפשט שם בגמרא, שאם אדם הגיע למציאות כזאת, שדברים קטנים שהאישה עושה מפריעים לו עד כדי כך, כמובן שזה לא הבעיה בדברים שהיא בישלה, או בדברים מסוימים שהיא עשתה, אלא הבעיה שלצערנו הוא כבר לא יכול לסבול אותה, ובעצם הניסויים שלהם הגיעו לסיומם. זה מה שבפרק שעבר אנחנו דיברנו. עכשיו אנחנו בעזרת השם נמשיך על אותו קו. שאלתי את רב שלמה על המשנה בכתובות. מסכת כתובות עמוד 72, הגמרא שם מדברת המקדש את האישה על מנת שאין עליה נדרים. דיברנו על זה בפרק שעבר. ונמצאו עליה נדרים אינה מקודשת. דיברנו שאישה מגיעה לתוך הנישואים במציאות כזה, במציאות כזאת שהיא יש עליה נדרים שהיא נדרה ביותה רווקה. לא מדובר סתם על נדרים, מדובר על נדרים שהם עינוי הנפש, במילים אחרות מזוכיסטית, אוהבת לענות את עצמה, גוזרת על עצמה לא להתלבש יפה, לא להתאפר, לא להתרחץ, לא לאכול בשר, כל מיני דברים כאלה שהם עינויי הנפש, מסיבות שיהיו אשר יהיו, היא מגיעה לתוך הנישואים, ובעלה מגלה שהיא לא שותה יין ולא מתלבשת בבגדים יפים צבעוניים וכו', והיא נדרה שהיא תימנע מהדברים האלה. הבעל בא לבית דין וטוען, לא ידעתי שאני מקבל אישה עם כל מיני סיגופים. זה נקרא מקח טעות. מקח טעות פירושו שאדם יטעו אותו, חיתנו אותו עם מישהו או מישהי, ולא אמרו לו את כל האמת. לפעמים מסתירים מחלות נפש, כל מיני בעיות. אחרי החתונה, פתאום זה מתגלה, אחרי יום, יומיים, אחרי שעה לפעמים. או איזה מום בגוף שהחביאו מהאדם, היו צריכים להגיד לו לפי ההלכה. עכשיו הוא מגלה את המום הזה, או את הבעיה הנפשית הזאת וכו', ואז הוא בא ואומר, הרימו עליי, יש כאן רמאות. אז באמת, אדם במקרה כזה שאישה באה לתוך חתונה עם נדרים של מזוכיסטית שהיא מענה את עצמה בכל מיני עינויים, לא מדובר כאן על יום כיפור. ביהדות יש יום אחד בשנה שהתורה אמרה לאדם והיא ניתן את נפשותיכם. מתי זה? יום הכיפורים. שם אסור לאכול, אסור לשתות, אסור למרוח שמנים וקרמים על הגוף, אסור תשמיש המיטה. אסור לנעול נעלי אור, כלומר שהתחתית של הנעליים שהיו הולכים בזמנם, שירגישו את האבנים, לא היה כבישים כמו היום, מדרכות, הכל יחסית נקי. זאת אומרת שאדם היה הולך בנעליים שאינם מאור, נעלי בד או גרביים מסוימות, אז כמובן שהיה מרגיש את הכאבים של האבנים לוחצות לו בתחתית הרגל, וזה מה שהתורה אמרה יום כיפור, יום אחד לשנה והיא ניתן את נפשותיכם. לצערנו הרב, במשך השנים, בדורות האחרונים, אפילו לפני, חדרו ליהדות כל מיני כוחות מסוימים, כל מיני רעיונות מסוימים שבאו מהגויים, בעיקר מהנצרות. הנצרות היא דוגלת בזה שאם אדם רוצה להיות קדוש וכביכול צדיק, אז הוא צריך לענות את עצמו, לחיות חיי סיגופים וכו', ואסור לו להתחתן, וזה בדיוק רואים היום את התוצאות של כל השטויות שממציאים. אבל התורה זה לא ככה, ביהדות אין שום עניין לענות את עצמו, אלא יש יום אחד בשנה שהתורה אמרה מתי לעשות את זה, ואם התורה סברה שצריכים לעשות את זה כל הזמן, אז התורה הייתה כותבת שאדם צריך לענות את עצמו כל הזמן. לא מצאנו כאלה דברים שאדם צריך לענות את עצמו. אם אדם מקבל ייסורים, ביהוד ייסורים, אז משמיים אין לו מה לעשות, מחלות, בעיות, הפסדי ממון, כל מיני צרות מסוימות, אז אדרבה, יקבל את האיסורים באהבה וזה יחפר לו את האבונות, כי איסורים ממרקים את האבונות, אבל ללכת ולענות את עצמו אין בוודאי שום חיוב ביהדות.
וכל הדברים האלה שהיום שומעים, שכל מיני אנשים מענים את עצמם, עושים כל מיני דברים מסוימים, כל זה חדר ליהדות ממקומות זרים, לא ממקומות טהורים. ואם האישה הזאת נדרה להימנע מאכילת בשר ושתיית יין ובגדים יפים וכו', ובימינו גם כל מיני דברי טיפוח שנשים נוהגות בהם, הרי זה מקח טעות. רמאות, כל החתונה הזאת זה רמאות אחת גדולה, וממילא היא לא תפסה. אין כאן אפילו צורך בגט, זה הכוונה מקח טעות. חייבים פשוט לבטל את זה למפריע. רש"י אומר שלא תאכל בשר דהווה עינוי נפש ומתגנה עליו. רש"י כותב מפורש, זה לא, כמובן אני לא מביא מדעתי פה דברים, אני רק אומר מה כתוב. רש"י אומר, רש"י חי לפני 900-950 שנה בצרפת, רש"י אומר שברגע שאישה, אפילו איש, גוזרים על עצמם לא לאכול בשר בכלל, לא בחגים, לא בשבתות, בכלל לא נוגעים בבשר, אז זה גנאי, לא כמו איזה אחד בארץ שהלך עשה סרט, כולו משובש, כולו רמאות אחת גדולה, והצליח להרים על עשרות אלפי ישראלים שראו את הסרט הזה ונבהלו, וניסה כביכול להביא ראיות שאסור בימינו לאכול בשר, וזה היה רק בזמן בית המקדש, ורק שהיו מקדישים וקורבנות וכו'. רש"י לא חי בתקופת בית המקדש, רש"י היה לפני 900 שנה, זה גמרות מפורשות, שולחן ערוך כתוב שביום טוב אדם יאכל בשר וישתה יין, שזה שמחת יום טוב. יש מאות ראיות שאין שום בעיה לאכול בשר, כמובן כל עוד הבשר הוא גלעד כשר, חלק, כל, כמו לפי כל ההידורים שבהלכה, שוחט מעולה וכו', אז אין בזה שום בעיה. כמובן, לשבת כל יום ולאכול בשר, גם זה לא טוב. כי לפי הקבלה, היצר הרע נכנס לגוף, יותר אצל אדם שאוכל יותר מדי בשר. אבל אם אוכל בשבתות ובחגים, בוודאי שאין כאן בעיה. כמו הרמב״ם, בהלכות אישות, פרק חפי, הלכה א', הרמב״ם כותב, כתב באילו נדרים אמרו, על איזה נדרים מדובר פה בגמרא, כן? שלא תאכל בשר, או שלא תשתה יין, או שלא תתקשט במיני צבעוניים, גדים צבעוניים, והוא הדין לשאר המינים, שדרך כל נשי המקום להתקשט בהם. זאת אומרת, אם האישה הזאת היא מוזרה, חורקת ממנהג המדינה, חורגת ממנהג אנשים, מתנהגת כמו גבר, עושה דברים כמו איזה נזירה, כל מיני דברים מוזרים, הרי שיש כאן בעיה נפשית, ולכן יש כאן מזוכיסטיות, שזה בעיה נפשית, כשאדם מענה את עצמו זה מזוכיסטיות, וכיוון שיש כאן בעיה נפשית, יש כאן עונה, רימות, אותו חתן. שאלתי את רב שלמה, מדוע החמירו חז"ל כל כך אם האישה לא אוכלת בשר ושותה יין, או שאינה מתקשטת בבגדים צבעוניים? האם נלמד מדברי הגמרא שאם האישה החליטה פתאום לשנות את סגנון לבושה, היא עושה דבר חמור נגד בעלה? שאלה טובה שמתעוררת כאן. הרב שלמה הביא את דברי הרמב״ם בשמונה פרקים, פרק ד', שהרמב״ם מדבר שם על אותם הכסילים. לא צריך להסביר לכם מה זה כסיל, כן? איש בער לא ידע, בער זה אדם שוטה. הוא כסיל, לא יבין את זאת. כסיל זה סוג של אדם שהוא בשיא הטיפשות, כן? אז איש בער לא ידע, הוא כסיל לא יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב. שיש כל כך הרבה רשעים והם חוגגים וכולם כביכול מורדים מבורא עולם. בפרוח רשעים כמו עשב, מה ההמשך של הפסוק? ויציצו כל פועלי אבן, מי שעושה רע נגד השם צץ בכל פינה, כמו שהם רואים בתקשורת, בכל מקום, בממשלה, בכל מיני מקומות, ומה הסוף הפסוק? ויציצו כל פועלי אבן, להישמדם עדי עד. רגע לפני שהקדוש ברוך הוא ישמיד אותם לעד ולעולמי עולמים, כמו שהרמב״ם כותב, לדיראון עולם, יש להם רגע של הצלחה מדומה. כמו חיה ששוחטים אותה, היא משתוללת. נראה שכביכול היא קיבלה הרבה כוח. מפרפרת, רצה, קופצת, הראש, הרגליים, הכל פה, אף לכל הכיוונים.
נראה שהיא מתפרעת, היא קיבלה כוח. כמובן, כולם מבינים שעוד חצי דקה היא תתמוטט, היא תקרוס, ולא יישאר ממנה זכר, כן? אז זה בדיוק מה שכתוב. אז מה זה חסיל? אדם שותה, כן? בואו נראה מה אומר הרמב״ם על האנשים האלה. עוד פעם, לא לומר שאני אמרתי, אני בסך הכל קורא דברי הרמב״ם. הרמב״ם מדבר שם על אותם הכסילים הפרושים, שפורשים מדרך העולם, כן? שהם צמים, כל הזמן רוצים לצום, והולכים למדבריות, למדבר, ולא אוכלים בשר, ולא שותים יין. אותם כסילים שחושבים שעל ידי שהם מענים את הגוף, קונים לעצמם מעלה, כן? שבזה כאילו האדם יותר מתקרב לקדוש ברוך הוא, ואלו הכסילים חושבים שהקדוש ברוך הוא שונא את הגוף, יש לו איזה משהו נגד הגוף, ורוצה לאבדו, רוצה שהגוף ילך לאיבוד, שיסבול, כן? זה מה שכתוב ברמב״ם. אז כמובן אנחנו רואים גדול הפוסקים באלף שנה האחרונות ביהדות, הרמב״ם, שכמעט כל השולחן ארוך מבוסס על פסקיו, קורא לאנשים שמתנזרים. יש כאלה אנשים יבואו ויגידו, תראה, אני מתנזר מבשר לא בגלל שאני רוצה לענות את עצמי, יש לי סיבה אחרת לגמרי. מה הסיבה? אני מרחם על החיות. מי שאומר כזה דבר, אני לא יודע מה יותר גרוע, עדיף כבר אולי להיות כסיל או שוטה מאשר להיות כופר. כי כתוב בחז"ל, עדיף שאדם יהיה שוטה 70 שנה ויצחקו עליו הילדים ברחובות ויעשו ממנו צחוק, 70 שנה יהיה שוטה ולא יהיה שעה אחת רשע לפני הקדוש ברוך הוא. שעה אחת, שזה זמן, פרק זמן קצר מאוד, כן? אז מכאן מבינים שרשע זה יותר גרוע משוטה. ומה כתוב כאן? כתוב כאן ברמב״ם שמי שלא אוכל בשר אז הוא כסיל. אבל יש מדרגה של מי שלא אוכל בשר שהוא לא כסיל אלא הוא רשע, כופר. מה הפירוש? הוא חושב שהוא אדם הומני ומוסרי ורחמן ובעל מידות טובות, שהוא מרחם על הפרות ועל הכבשים וכו', שעל ידי שהוא מתנזר מאכילת בשר, אז הוא חס על חייהם או כל מיני כאלה דברים. והנה התורה אומרת לנו, כשאדם צריך לאכול בשר, יש דינים איך שוחטים אותם, בודקים את הסכין שהיא חלקה, הבהמות הטהורות שמותרות באכילה, יש להם רק שני קורדים מקדימה, אין להם רזרבי כמו בבהמות הטמאות, ככה שברגע שהסכין עובר על הצוואר במהירות, סכין חלקה, עוד לפני שהבהמה מבינה מה קרה, הפסיק לה, אין לה שום כאב. היא לא מרגישה שום כאב. כל הפרפורים שיש, זה כבר מערכת העצבים קיבלה כבר פקודה לפני השחיטה. הפקודה כבר נשלחה, וזה מזיז כל מיני איברים בגוף, כיוון שהמוח כבר מפסיק לשלוח פולסים חשמליים לשאר הגוף. ממילא יש קצת התפרעות של הבהמה לאיזה דקה, ואחר כך היא, אבל מבחינת כאב, מהרגע שהייתה שחיטה, אין לה יותר שום תחושות, אין לה יותר כאב, היא לא מרגישה כאב, היא לא מבינה אפילו מה קורה. וככה התורה אמרה שזו הדרך הכי מוסרית להעמיד את הבהמות לפני שאוכלים אותן. והנה יש אנשים שאומרים, אני יודע יותר טוב מבורא עולם. בורא עולם התיר באופן כזה, ואני יותר רחמן מבורא עולם. וזה כפירה. כשאדם, זה כך אומר הרב אביגדור מילר, מגדול הרבנים, גדולי הרבנים שחיו אי פעם באמריקה, אם לא הגדול מכולם, והוא מביא את זה באחד השאלות ששאלו אותו על צמחוניים, והוא אומר שצמחוני אמנם אולי יש לו כוונה טובה, אבל בעצם הוא לא שם לב שהוא מתיימר להיות יותר צדיק מבורא עולם בעצמו, שהתיר את זה באופן כזה, בשחיטה וכו', כן? וכמובן שרואים שחלק ניכר מאוד מתרי"ג מצוות, לפחות קרוב ל-400 מצוות, הן קשורות בקורבנות, שבזמן בית המקדש היו מקריבים קורבנות, פרים וכבשים וכו'. זאת אומרת, רואים שזה דווקא רצון בורא עולם. יש כאן עניינים וגלגולים וחי, צומח, דומם, כל הדברים האלה שלא ניכנס לזה כרגע. ואלה שבאים, מתייפים, סוג של יפי נפש, שחושבים שהם יודעים יותר טוב מבורא עולם איך לעשות ומה לעשות, אז פה יש כאן צד של כפירה, כן? בכל אופן, הרמב״ם כותב מפורש שמי שמתנהג באופן כזה, אז במקרה הטוב הוא כסיל. וכמובן ש...
הרבה אנשים לא יודעים את זה. והוא אותו אחד שעשה סרט, גם כן נערים על ציבור שלם, לא יודע מה האינטרס שלו, גם כן כנראה שמרחם על החיות, החליט להערים על כל העם, לשגע אותם, להדפיס חוברות, להביא להם כל מיני חצאי מקורות, כדי להערים עליהם, ומתעלם ממאות מקומות של גדולי ישראל, כולל הגמרא, כולל הזוהר, כולל בחומש, מתעלם לגמרי, ומעבד ומסלף, וכמובן ככה זה בעולם, כי אנשים תמיד מנצלים את הבורות של הציבור, בכל תחום ותחום. גם היום בעידן הקונספירציות, כל דקה יוצאת קונספירציה חדשה, מערימים על כולם, משגעים את כולם, אומרים להם ככה וככה, והקורונה ו-5G וכל מיני בלבולי מוח, וכולם בכזאת טיפשות נופלים בכל הקונספירציות האלה, ואפילו שהם... מחקר קטן של 5 דקות מיד היה מבין שחלק מהדברים שהם אומרים, לפחות חלק, אני לא מכיר את כולם, אבל הם ממש טיפשות ממדרגה ראשונה, אבל זה עובד, אנשים נופלים בפח. טוב, נתקדם הלאה. ואמר רבי שלמה, שזה הביאור במשנה, דאהבה בגדר עינוי נפש, הכוונה שהסיבה שהיא נמנעת מלאכול בשר ויין, זה בגלל עינוי עצמי, סוג של מזוכיזם. לא בגלל שאין לה חשק לאוכל מסיבות צדדיות אחרות. נאמר, תגיד שמטעמי בריאות, אולי יש לה כאב בטן, בעיות בכאב, נגיד. טוב, פה יש לפחות סיבה מוצדקת. פה מדובר דווקא לענות את עצמה. אלא דווקא במקום שהיא נמנעת מלאכול, כן? כמו שהרמב״ם מתאר שהיא חושבת שבזה היא קונה לעצמה מעלה במה שהיא נמנעת מאכילת בשר ויין. ושעל ידי זה היא כאילו יותר קרובה לקדוש ברוך הוא. וגם בגדים צבעוניים שהיא נמנעת מללבוש ולהתקשט, דהיינו תכשיטים ואיפור וכל שאר הדברים שנלווים לבגדים. בגלל הסיבה הזאת, רבי שלמה באר שהאישה שנוהגת בכזה מזוכיזם, היא גורמת שהיא תתגנה על בעלה. המזוכיזם הזה גורם לתחייה, ועל זה היה דעתו של הבעל מתחילה. מה פתאום? אני רציתי אישה נורמלית, שמתנהגת כאחד האדם. מה זה בעל עם כל השטויות שלה וכו', כן? וכאשר התנה שאין עליה נדרים, שהוא מתחתן בתנאי שאין עלייך שום נדרים, הכוונה היא כאלה נדרים, כן? סוג של נדרים שגורמים לגינויה של האישה על בעלה ומפריעים לחיי נישואים תקיניים. פעם היה אצלי בשבת איזה זוג אמריקאים. האישה זה היה איך קוראים לזה? היא הייתה הלט פריק. מטורפת מכל הבחינות, מבחינת מה היא אוכלת. כמעט ולא היה דבר שהגישו בשולחן שהיא אמרה אסור לי את זה, וזה אני לא אוכלת, וזה ככה וזה. בקיצור, לא אוכלת לחם, ולא אוכלת שמן, ולא אוכלת מלח, ולא אוכלת זה, וזה לא אורגני, וזה ככה, וזה לא בריא, וזה גורם לזה. בקיצור, כל דבר שבשולחן פסלה. אחרי שנגמרה הסעודה, בא אליי בעלה נבוך. הוא אומר לי, אתה רואה מה אני צריך לעבור? חיי גיהנום יש לי איתה, לא אוכלת זה, בפסח לא רוצה מצות, בשבת לא אוכלת לחם, כל מקום שהולכים מביאה לחמים של עצמה, לא יודע ממה היא עושה אותם בדיוק, כל דבר שמגישים היא אף פעם לא אוכלת, כל מקום שאנחנו צריכים להתארח היא צריכה להביא את האוכל שלה, להעליף את האנשים, על זה בדיוק מדובר, חיי גיהנום יש לאדם הזה, כבר כמה וכמה פעמים התחנן אליי לפסוק לו להתגרש ממנה, אני מנסה עוד איך שהוא... לעזור, אלה ששלחנו אותה לטיפול פסיכולוגי, שאיך אומרים, לשבור בית זה קל, אבל אסור למהר. צריכים לעשות את כל מה שרק אפשר כדי להציל את המצב, לא מיד היד הקלה על ההדק. אבל במו עיניי ראיתי דוגמה למה שמדובר פה. היא במקרה שלה, חוץ מבשר וחוץ מזה, גם כמעט שום דבר אחר לא הייתה אוכל. כן? וגם כן, היא נגד חיסונים, ובגללה הילדים שלה זרקו אותם מהישיבות, והם לא יכולים להיכנס לאף ישיבה, בגלל שבישיבה לא מכניסים ילד שלא יתחסן, כי פוחדים שהוא ידביק את כולם, אין להם בעיות גדולות. אז ממילא, אחת הילדים לפחות ישבה בבית כמעט שנה שלמה,
כי אחרי שזרקו אותה מישיבה אחת, כבר אי אפשר להכניס אותה. עד שכבר הסכימה שהיא תעבור את החיסון, אני חושב שזה היה נגד שפעת. לסיכומו של דבר, בניסי ניסים בשנה שאחרי היא התקבלה לישיבה, אחרי שעירבנו אנשים והתקשרנו רבנים גדולים וכו'. זאת אומרת, רק צרות באה מכזה אישה. אין כמעט, אין חלקה אחת טובה. צרות מפה וצרות משם, וכל זה זה מין סוג, סוג כזה של התחפפות בנפש, בשכל, שאנשים נכנסים לפרנויה ולפחדים ולדמיונות וחיים על פי כל מיני ספקולציות שמפיצים. זה בעיה נוראית, רבותיי, זה לא צחוק, זה לא עכשיו איזה עניין של מה בכך, כן? זאת אומרת, הבעיה היא לא במה שהפסיקה לאכול אוכל מסוים, או שהפסיקה ללבוש בגד מסוים, זאת לא הבעיה. הבעיה היא מה שגורם לזה, זה הבעיה, שורש הבעיה, שהוא העינוי העצמי, מה שנקרא באנגלית מזוכיזם, שהיא מענה את עצמה והיא חושבת שהיא עושה בזה משהו טוב, ועד רבה, כאן שבח הוא כועס על התנהגות כזאת. אדם לא יכול לחיות עם אישה כזאת, וכאשר התנה על זה מלכתחילה, זה עילה, כוונה סיבה, לביטול הקידושין מעיקרה, מההתחלה, למפרע, כן? ובאמת, יש פה הגדרה לדינה, לדין, יש כאן הגדרה, מה הפירוש? שלא כל שינוי בביגוד זה בעיה. היום, נגיד, היום היא אוהבת צבעים מסוימים, אחרי שנתיים היא החליטה להחליף צבע. נמאס לה מהצבע הזה, אין בזה שום בעיה. החליטה שהשנה היא תלבש לבן. אוהבת לבן, או צבע אחר, לא משנה, כן? זאת לא הבעיה. אלא שדברים שהיא עושה על מנת לענות את עצמה, זאת הבעיה. כן? וכשהיא לא מתקשטת, זה לא עניין עכשיו אם היא לובשת את התכשיט הזה או תכשיט אחר, או בכלל לא שמה תכשיטים. זה לא עיקר הבעיה. הבעיה היא למה היא החליטה לא לשים יותר תכשיטים, או למה היא החליטה יותר לא להתאפר, וכו'. שאלה דברים אלמנטריים, אצל אישה נורמלית זה צורך בסיסי. נשים קשה להם מאוד, בלי בגדים יפים, בלי תכשיטים, אפילו נשים עניות, אז יש להם תכשיטים זולים, אבל יש משהו, זה שרשרת, זה טבעת, משהו, וכו'. וכמובן האיפור וכל הדברים שנלווים לזה, כן? שאז אפשר להכליל את זה בהגדרה שהיא בעצם באה לענות את עצמה, למנוע מעצמה את הדברים הבסיסיים והחיוניים ביותר לקיום הגוף, כמו בשר ויין, שאר מאכלים שהיא גזרה על עצמה לא לאכול, או להתקשט שזה צורך מנטלי אצל האישה, וזה פוגע בתשתית היסודית של הנישואים. כמובן, מסתמה יש כאן עוד דוגמאות, היום בדור שלנו בכלל רבו הדוגמאות. אדם יפעיל שיקול דעת. כולם יודעים מתי התנהגות של אישה היא נורמלית או לא. האמת, העולם כל כך מקולקל היום, ויש כל כך הרבה כל מיני צמחונים למיניהם, ושלא נוגעים, ושאוכלים ככה ולא אוכלים ככה, וכל מיני דברים. אז כבר לא ברור מה הנורמה היום, כיוון שיש כל כך הרבה אנשים שהם אוף מהקו הישר של התורה, של החיים, אז כבר לא ברור מי הם הנורמלים, אלה ששפויים, או אלה שאינם שפויים, כי יש כל כך הרבה לא שפויים היום בעולם, שכבר לא, נורמה זה הדבר המקובל, כן? שיש לך רוב של אנשים לא שפויים, זה נהפך להיות הנורמה. אם רוב העולם מעשנים, זה הנורמה. אז אדרבה, אם אתה לא מעשן, אתה יוצא מן הכלל. אתה במילים אחרות לא נורמלי, זה נשמע מילה רעה לא נורמלי. למשל, אם אתה במקום של אנשים טיפשים, יש 100 טיפשים שם, ואתה היחיד שחכם, אתה לא נורמלי ביחס אליהם, הם הנורמה. כולם טיפשים, ואתה חכם אחד. אם אתה נמצא בחברת 100 רשעים, ואתה היחיד מתוכם שהוא צדיק, אז אתה לא נורמלי. צדיק אחד בסדום. סדום זה הנורמה, ואתה צדיק אחד בסדום. יוצא מן הכלל. זאת אומרת, אתה לא נורמלי. הם הנורמל. מה נורמל? כולם רשעים. ואתה לא נורמלי. וככה על זה הדרך, כן? נתקדם הלאה. שאלתי את רב שלמה על ריבוי מקרי הגירושים בדורנו. לפני 65-70 שנה, הרב שלי סיפר לי שהוא הלך עם אבא שלו, הוא היה ילד,
הוא הלך עם אבא שלו ברחוב, בארץ, והוא בתמימות, הוא שאל את אבא שלו, אבא, מה זה גירושין? שמע את המילה גירושין לראשונה בחייו. הוא סיפר לי את זה באופן אישי, והעיניים שלו נפתחו ככה בתדהמה. הוא אומר לי, אמרתי לאבא שלי, מה זה גירושין? אבא שלי קיבל הלם, נתן לי באינסטינקט כזאת סתירה, אומר, איך אתה מדבר? מי לימן אותך לומר את המילה הזאת? הוא אומר, נבעלתי כל כך, אמרתי, אבא, אני מצטער, לא ידעתי שזה מילת גנאי. הוא אומר, אחר כך באתי לאמא שלי, שאלתי אותה, אמא, אמרתי, זו מילה שאסור להגיד, אבא מאוד כעס. אמרה לו, תגיד לי בשקט, מה אמרת? הוא אומר, אמרתי גירושין. אומר, מי לימן אותך לומר כזו מילה שלא תגיד את זה שוב? זאת אומרת, זו הייתה מילה גסה, אפשר היה להגיד את זה עד על שפתיך אפילו. היום, צערנו הרב, רוב הזוגות או גרושים או בדרך לגירושים או נשואים בקטסטרופה. זה רוב העולם היום. והשאלה היא למה? ועל זה מדובר פה כרגע. שאלתי את רב שלמה על ריבוי מקרי הגירושים בדורנו, שציינתי בפניו שלפי ידיעתי, ברוב המקרים האישה היא זו שדורשת להתגרש. איך זה מסתדר עם מה שכתוב בגמרא במסכת כתובות, בעמוד ע"ה, עמוד 75, שם כתוב תב למטב תנדו מלמטב ארמלו. אישה, בפסיכולוגיה שלה, כמובן היא רוצה להתחתן עם מישהו שיהיה יפה בעיניה, טוב, בעל מידות טובות, משפחה טובה, בעל ממון. כל אישה נורמלית רוצה גבר שהוא כלי לשלמות, אבל כמובן החיים זה לא תוכנית כבקשתך, ולא תמיד מוציא משהו שהוא כלי לשלמות, ולפעמים גם לא חצי שלמות, ולפעמים גם לא 10% מהשלמות, כן? מספיק שיש בו משהו טוב, אחד, שניים, ואיך אומרים, זה מדליק אותה, והיא ממשיכה על זה, והיא אומרת, על זה שווה לי להתחתן. מתעלמת מכל שאר התמרורי הזרה שיש מסביב, כן? הגמרא אומרת שהפסיכולוגיה של האישה, שהיא רואה שעוברים השנים והיא לא מצליחה להתחתן, יש אצלה הרבה יותר לחץ מאצל הגבר. כי גבר, נגיד אפילו בן 50, יכול להביא ילדים, 60, יכול להביא ילדים, גם 70. זאת אומרת, בכל מצב נתון, אם הוא יתחתן עם אישה צעירה, הוא יוכל להביא ילדים. אבל האישה, מנגנון הזמן שלה עובד בסביבות 20-25 שנה, מגיע לגיל מסוים, משם כבר קשה מאוד להביא ילדים, אלא צריך ממש נס גלוי. לכן, הלחץ כל שנה שחולפת מלחיץ אותה יותר. עד כדי כך שהיא מעדיפה להתחתן כמעט עם כולם, כל מי שלא יהיה, כמעט עם כולם. אני בכלל אומר כמעט, כי יש כאלה שממש היא כבר לא תסכים, תגיד, אתה יודע מה, זה כבר עדיף להישאר רווקה. אבל כל אחד שיציעו לה שהוא רחוק ממה שהיא חלמה עליו, כיוון שחלפו השנים, אז היא מסכימה מאוד להתפשר. העיקר לא להישאר לבד. יש לנשים יותר לחץ מהגברים. ככה הגמרא מסבירה פסיכולוגיה של נשים. פסיכולוגיה של הנשים. אמנם היום בימינו שוב העולם מקולקל מן היסוד, והרבה נשים נהיו גברים והולכות לכל מיני אוניברסיטאות, ויש להם כל מיני עבודות כמנכלית של פה, וטייסת וחיילת קומנדו, וכבר נשים נהיו גברים, והכל השתבש, וגם בכלל צורת החשיבה עם כל הפמיניזם וכל השטויות שחדרו לעולם, אז במילא כבר יש נשים שהן יותר גברים מאשר נשים, אז במילא אתה תמצא שאצלם הן פשוט מתנהגות כמו גברים, והיום בכלל יש גם את ההקפאת ביציות, שהן מאוד, מה הלחץ, אני בגיל 40 ומשהו, ייקח איזה תרומת זרע ויעשה לעצמי איזה ילד לבד ולא צריך אבא, מכירים כבר את כל התוהו ובוהו שנהיה בעולם. אנחנו מדברים כרגע בעולם מתוקן, בעולם נורמלי, בעולם שאנשים חיים לפי חוקי הבורא, חוקי היצרן, כן? למשל, יש עדות שהן לא מסכימות כמעט בשום פנים ואופן להתחתן עם עדות אחרות. מאוד מאוד חשוב להן להישאר בעדה, בקהילה, לא להכניס זרים לתוך הקהילה. כמובן שזה דבר מאוד מצער, מאוד מאוד מצער, כיוון שבורא עולם מסתכל ואומר, תראה, כולם בניי, כולם בנותיי, זה נולד פה וזה נולד מעבר לגבול, וכבר על זה הם לא רוצים, בגלל שהוא לא נולד בעיר שלהם וכו'.
כל הדברים האלו, כן? אבל הנקודה היא שלפעמים זה נובע מגזענות, לפעמים זה לאו דווקא גזענות, הם כן אוהבים את האדם או את העדה השנייה, אבל פשוט מאוד חשוב להם להישאר במנהגים שלהם, כן? זה המציאות היום בעולם. בדרך כלל שמתי לב, אני הייתי כבר בהרבה הרבה מאות קהילות בעולם, חלקם חרדיות מאוד, חלקם מודרניות, חלקם של כמעט כולם חילונים. שמתי לב, ככל שאדם יותר חרדי הדוק, יותר פנאט בדת, ככה לצערנו הרב ההסכמה שלו להתערבב עם עדות אחרות או זרמים אחרים היא יותר קטנה. דווקא במקומות של המודרניים לא כל כך אכפת להם על המנהגים, יבוא ספרדים אשכנזייה או הפוך, או חסידים אחד שלא חסיד. זאת אומרת, מקום שכבר נפתחו ונהיו מודרניים, פחות אכפת להם מהשורשים, ובאמת העיקר שתהיה בן אדם טוב, הם מצאת החן ביניהם, הם מוכנים להתחתן. דווקא במקומות המודרניים, שם עושים יותר את רצון השם בעניין הזה. למה אני מדבר על זה עכשיו? כיוון שלא מזמן פנו אליי איזה שני אחים, אם אני יכול לעזור לאחותם, שהיא בחורה שכבר הגיעה לגיל 26, כבר 6 שנים מנסה להתחתן ולא עלה, לא עלה בידה. ואני יודע שבעדה של השניים האלה מאוד מקפידים שיהיה דווקא חתן רק מהעדה שלהם. ושאלתי אותם, תגידו לי, האם אני יכול לחפש לה מישהו מעדה אחרת או שרק מהעדה שלכם? והם הסתכלו עליי, אומרים, האמת, היה עדיף מהעדה שלנו, אבל אנחנו לא באים עכשיו בדרישות, כי אנחנו כבר מבינים שעברו כמה שנים, וככל שהיא מתבגרת יותר, לא הולך ונהיה יותר קל, לכן היא מוכנה להתפשר. מה העניין? בדיוק מה שאמרנו פה. אף על פי שזה אצלם דבר מאוד מאוד חשוב, לא להתרבב עם ידות אחרות, מכל מקום הרבה יותר חשוב זה לא להישאר רווקה, כמובן. אז בין זה לבין זה, זה הרע במיעוטו. אז הנה לנו דוגמה למה שהגמרא אומרת, גם במסכת כתובות, זה גם כתוב במסכת קידושין, תב למטב תנדו מלמטב ארמלו. אני, כשאני מדבר על הדברים האלה, זה ממש מעורר אצלי גיחוך. נכון, זה נכון שלפעמים יש הבדלים גדולים מאוד בין עדה לעדה. ובאמת אין הרבה מה משותף, זאת אומרת, מבחינה מנטלית. לא, אז הוא עכשיו גזענות או דברים, מבחינה מנטלית, המפתה כל כך שונה, והאוכל והבגדים והכל כל כך שונה, שפשוט אדם לא מרגיש בנוח, כי הכל שם שונה ממה שהוא רגיל. פה עוד אפשר להבין, זה, איך אומרים, זה העונש שאנחנו משלמים על 2000 שנות גלות, שהיהודים התפרסו בכל העולם, ירדו לגלות, כמו שכתוב, והפצתי אתכם בעמים ונשארתם במתי מספר, והנה, אז כל אחד גדל עם השפעה של גויים של מדינה אחרת. וממילא רואים את התוצאות היום, כן. אז באמת, ענה הרב שלמה על השאלה הזאת, אמר בעבר, נשים לא היו משכילות, לא היו הולכות בכלל לבית ספר, לא לישיבות, לא לבית ספר, אפילו לא בית ספר יסודי, כן. ולא ידעו קרוא וכתוב, לא הייתה להם כמעט שום אפשרות להתקיים מבחינה כלכלית. יצחק גבר שיפרנס אותו. וממילא לא היו יכולות להסתדר ללא בעליהן. אבל כיום, כיוון שהמצב השתנה, ולנשים יש מעמד שווה לגברים, בהרבה מדינות, כן, הן מפתחות קריירה ויכולות להסתדר בכוחות עצמן, ואין להן צורך כל כך במשענת כלכלית מצד הבעל. כמובן, אם יבוא זה טוב, אבל אם לא, אני אסתדר. כן, ואם מצד היצר שיש לאישה, היצר הרע ליחסי אישות אצל הגברים הרבה יותר בוער מאשר אצל הנשים, כמובן לכל כללי שיוצא מן הכלל, אבל אנחנו מדברים באופן כללי, כן, בהכללה. ואצל הנשים עיקר העניין זה עניין הדמיון והמחשבה, אצל הגבר זה יותר עניין פיזי. כמו שכתוב בגמרא במסכת כתובות עמוד סמך דלת עמוד 64, שצערו של האיש במניעת התשמיש מרובה מצערה של האישה. זאת אומרת, אם אישה תהיה נגיד כמה שנים ללא בעל, כמובן שהיא הייתה מעדיפה שיהיה לה בעל, והיא גם רוצה מישהו שאוהב אותה ויהיה איתה וכו', אבל איך שהיא יכולה מבחינה מנטלית לשרוד,
עם כל הכאב והצער שבדבר. גבר שכיוון שאסור לו לעשות עבירות מחוץ לנישואים, ואין לו עכשיו אישה להתחתן איתה, הוא סובל איסורי מוות. גם מבחינת מניעת התשמיש, גם מבחינת תאווה, עצרה, כל הדברים האלה, הרבה הרבה יותר קשה לו. וראיתי כבר הרבה פעמים בחורים שלא הצליחו למצוא שידוך, בסופו של דבר לקחו רק מה שנתנו להם, רק כדי להציל את עצמה מהיצר הרע הזה, כן? של מניעת התשמיש, כן? אומנם, מצד שני, מצינו בגמרא במסכת יבמות, עמוד קוף י"ג, עמוד 113, שיותר משהאיש רוצה לישא את האישה, כן, האישה רוצה להינשא. זאת אומרת, אצלה זה יותר בוער, כמו שאמרנו בראשית דברי. אבל כבר ביארנו שמה שאמרו חז"ל, הכוונה שהיא רוצה להינשא באופן כללי, כמו שביארנו, וגם אם אחר כך היא מתגרשת, זה מספיק לה, לדעת שהעולם ידע, הייתי נשואה, לא נשארתי רווקה כל ימיים. כמובן, כל זה מדובר באופן כזה שעכשיו היא סובלת מהבעל, אז היא באה ומבקשת להתגרש ממנו, כן? אמרו חז"ל במסכת נידה, עמוד מ"ה, עמוד 45, מלמד שנתן הקדוש ברוך הוא בינה יתרה לאישה, יותר מהאיש. ומה הכוונה? הסביר רב אהרון יהודה לייב שטיינמן זצ"ל, שנפטר לפני כמה שנים, היה מגדולי הדור, שאין הכוונה בהכרח שהאישה היא יותר נבונה מהאיש. מה זה בינה? היכולת להבין דבר מתוך דבר. לא חסר גברים שהם בלשים נפלאים ויש להם חושים וקולטים דברים ומבינים עניין מעניין, אלא שיש לאישה באופן טבעי, באופן כללי, אינסטינקט וחושים טבעיים לדברים מסוימים, בדברים מסוימים שהיא עולה על הגבר בהם. למשל, הרבה פעמים ראיתי שנשים יודעות להריח, כמו הגמרא אומרת, נשים מכירות ברוחים, שהבעל מביא איזה חבר חדש לבית, היא מריחה אותו, יודעת אם ממנו יצא טוב או ממנו יצא רע. תשקיע איתו, תתרחק ממנו. הוא לא מבין על מה היא מדברת. למה? מה הוא עשה? הוא עשה איזה משהו? לא, לא עשה שום דבר. אני אומרת לך, תתרחק. לצערנו הרב, הרבה פעמים לא שומעים לה, והיא בסופו של דבר צדקה, כן? היינו שלאישה השכל המעשי, חוש האומנות, חוש העיצוב, חוש הבישול, דברים מעשיים יותר מפותח. שכל המעשי, סליחה, השכל המעשי זה השכל שמלמד איך להתנהג ולבצע ולפעול בצורה נכונה בכל ענייני העולם הזה. למשל, נשים תמיד אצלם היא יותר נקי מדירה של גברים, כן? יותר מסודר, יותר מעוצב יפה. עוד פעם, לכל כלל יש יוצא מן הכלל. אבל באופן כללי, אי אפשר יהיה, אם אתה תראה שתי דירות, תדע מיד איזה דירה שייכת לגבר ואיזה דירה שייכת לאישה. מספיק שתיכנס שנייה לשירותים, תן מבט אחד, כבר מיד תבין אם זה בית של אישה או בית של איש, כן? אם גרים כאן בנות או גרים כאן בנים. שגם זה קשור לבינה יתרה שניתנה באישה, שיש לה חוש, כמו שאמרתי, להבחין בטיפוסים שונים. מצד שני, יש דבר שלכאורה נראה כמו סתירה, כמובן שאין סתירה, אבל זה רק נראה ככה. כתוב מצד אחד שנשים דעתם קלה עליהם. רש"י מפרש שניתנות בנוחות להתפתות. קל לפתות אותה. מה הפירוש? ראיתי לאורך השנים בעיסוק עם הציבור שנשים שהיו במצב קשה מאוד ביחסים שלהם עם הבעלים, הבעלים ביזו אותם ולא נתנו להם יחס, לא התנהגו אליהם יפה וכו', שהלכו לאיזה מקום מסוים, אם זה מקום עבודה או איזה פיקניק, או אני יודע מה, חלק חילוניות, אז הן הולכות גם עם חברות לאיזה מסעדה או לבר, ואיזה גבר נתן לה איזה מחמאה או איזה לא יודע מה, נתן לה איזה פרח או לא יודע מה, אז התחיל לדבר איתה. והיא הייתה כל כך רעבה לתשומת לב שבעלה לא נותן לה כבר שנים ומבזה אותה בנוסף לכל, שבשנייה אפשר היה לפתות אותה, ואז חרב הבית, חרב עליה עולמה, שהיא תשתה, מה עשיתי, והרי היה מאוחר מדי. אז זה על זה מדובר, שיותר קל לפתות אותם על ידי מחמאות
ועל ידי מתנות, ועל ידי כל מיני להראות לה שהיא הכי חשובה בעולם, אז ממילא היא מיד קונה כל מה שהוא רק יגיד לה, וראינו נשים מסכנות שנפלו בפח של הדמיונות שלהם, וכל מה שהבטיחו להם וכולי, ואני רואה את זה לצערי הרב יום יום, שבאים אליי אנשים לפקוט על הצרות שלהם. אני שואל, אבל זה היה כל כך ברור שמההתחלה זה לא שווה, אז למה הסכמת? רימו אותי, עבדו עליי, אמרו לי, הבטיחו לי, הוא אמר לי, הבטיח. טוב, הוא אמר לי, הבטיח לי, ועל זה מוכנה לשעבד את כל חייה, כן. הדרך אגב, היום, באמת, אם מדברים עכשיו מבחינה מציאותית, אנחנו מדברים כרגע מה הגמרא אומרת, אבל מבחינה מציאותית, איך שהעולם היום, לא חסרים גברים שבשנייה מפתים אותם, במיוחד נשים. נשים מפתות גברים בקלי קלות. בעיקר בגלל שהדרך שהגבר חושב עליו הוא בצורה אחרת משהאישה חושבת. אישה מחפשת יותר רומנטיקה ואהבה, אצלה זה כלל ברזל. לא רוצה ללכת ולהתפרפר, כן? ואצל הגברים הם פחות כרגע דחוף להם העניין הזה, אלא הם מחפשים יותר סיפוק גופני. וכיוון שזה מה שמניע אותם, אז הרבה פעמים על ידי כל מיני פרובוקציות מיניות למיניהם, הם נופלים בפח, כן? ובאמת, לפתות אדם זה הכוונה לשכנע אותו לעשות נגד השכל הישר. לכן אישה נוכל להתפתות, כיוון שכוח הדמיון אצל נשים יותר פורה, יותר מפותח מהגברים, גם אצל ילדים דרך אגב. ילדים יש להם לפעמים, אתה שומע שיחת ילדים, כל השיחה, רבע שעה, כל דמיונות ושקרים. לא שהם עכשיו מנסים לשקר ולהוליך שולל מישהו, אלא הם מאמינים לדמיונות של עצמם, אני ככה, ואבא שלי טרזן, ויש לנו זה, והיינו ככה, והוא מאמין לסיפורים שלו. אלא מה? זה ילדים. בגיל קטן, הדמיון שלהם מאוד פורה, כן? דעת קלה, מה פירוש דעת קלה? זה לא הכוונה טיפשות. יכולה להיות פרופסור למתמטיקה, טיפשה היא לא. יכולה להיות היום בימינו עורכת דין רצינית, או איזה מנתחת בבית חוליב. אי אפשר להגיד לאחת כזאת שהיא טיפשה, כן? אלא הכוונה שבו זה מצב שבו הכוח השכלי פחות שולט והכוח הרגשי שולט הרבה יותר. ואז שמניעים את החיים על פי הרגש, לא צריך לספר לכם מהם התוצאות. הגמרא במסכת יומא בעמוד עין א', עמוד 71, ככה כתוב. כתוב שמה תלמידי חכמים דומים לנשים ועושים גבורה כאנשים. רש"י מפרש שהם דומים לנשים, הכוונה בענווה ותשושי כוח, יותר עדינים מבחינה פיזית, כמו שאישה היא יותר עדינה. מדובר כאן על אלה שעמלים בתורה, תלמידי חכמים. והשאלה היא, למה אישה מוגדרת יותר כבעלת ענווה? מסביר רבי שלמה שהאישה בטבעה מרגישה תמיד חוסר. מה שלא יהיה, כמה שיהיו מושלמים חייה, וכמה שהיא תהיה יפה, והכל אצלה נראה טוב, ויש לה הכל וכו', יש לה בתוכה תמיד הרגשה חסר פה משהו. והרגשת החוסר מביאה אותה ליותר לנמיכות קומה, שהיא פחות רצה להתרברב וכו', כן? ענב זה מי שמבין כמה הוא חסר. למשל, כמה שאדם יותר תלמיד חכם, הוא אמור להיות יותר ענב, כי הוא מבין כמה הוא אפס ביחס לבורא עולם. כמה שהוא יותר טיפש, הוא חושב שהוא הבעל בית של העולם, ברור. על זה הגמרא אמרה, איסטרה בלגינה קיש קיש קריה. מטבע אחד בקופת צדקה עושה הרבה הרבה רעש, אבל קופת צדקה מלאה לא עושה שום רעש. אבל כשאדם יש בו טיפ טיפה ידע והוא ריק מתוכן, הקצת ידע הזה כבר יעשה הרבה הרבה רעש כדי לחפות על החוסר ידע ועל הטיפשות, כן? ותלמידי חכמים תמיד מרגישים שחסרה להם חוכמה בגלל הענווה שלהם, והם אף פעם לא השלימו את עצמם עדיין. וכך זה אצל אנשים, שהרגשה של החוסר מביאה אותם לענווה בסיסית. כמובן, שוב, יש לכל כלל יוצא מן הכלל. אם עכשיו איזה מישהו ישמע את הסדרה הזו, יגיד, מה, ענווה? בוא תראה את אשתי איזה שחצנית ואיזה גפתנית וכו'. ברור, יש ויש. מדובר באופן כללי. מהו הכלל? ויש כמובן לכל כלל כמה אחוזים של יוצא מן הכלל. רבי שלמה היה נהנה מאוד
מההגדרה של היבץ, אחד מגדולי הדורות, שיש ליצר הרע פנים חדשות. השטן אף פעם לא יבוא אליך באותו תפקיד. הוא תמיד יתאים את עצמו למצב. אם התחזקת במצווה מסוימת, כבר לא שייך לבוא אליך, כמו שהוא בא אליך לפני שנה שרק התחלת, אז עכשיו הוא יבוא לך בתכסיס אחר, כי הוא יודע, בשיטה ישנה אין שום סיכוי להפיל אותך, כן? למשל, פעם הוא היה אומר לך, אל תלך ללמוד תורה, חבל, יש משחק כדורגל. היום שאתה כבר לא מעניין אותך והתנתקת מהשטויות ומהספור ואתה כבר לומד כל יום, הוא לא יכול לבוא ולהגיד לך, אל תלך ללמוד, יש לך שיעור קבוע, יש איזה משחק כדורגל, כי הוא יודע שכבר אתה לא מתעניין בזה. אז איך הוא יבוא לך? הוא יגיד, יש מסיבה, איזה מסיבה במשפחה, משהו חשוב. אז אתה אומר, לא נעים, הבן דוד הזה בא לי לחתונה, אם עכשיו אני לא אלך, שלא עושים לו מסיבה, אולי הוא ייפגע. כמובן, השטן בא לך בצורה כזאת לעבוד לך על הרגש. למה הוא לא בא ואומר, יש משחק, עושים על האש אצל איציק, למה הוא לא בא בצורה כזאת? כי פעם זה היה עובד. אחרי כמה פעמים שכבר זה לא עובד, הוא בא לך בפנים חדשות, זה ברור, כן? ומסביר היה, שאדם משתנה מזמן לזמן, בכל זמן שהוא נמצא במצב של התפתחות, וכתוצאה מזה יש לאדם תמיד התמודדויות חדשות, שלא היו לו מקודם. אדם יכול לעבוד שנים רבות בלי התמודדות מסוימת, ופתאום לעת זקנותו יבוא לפניו פתאום היצר בפנים חדשות לגמרי, שהוא לא רגיל להם. ואז עליו להתמודד באופן קשה עם יצר הרע שהוא עדיין לא נתקל בו. 60 שנה לא היה לו כזה דבר. פתאום הוא משתגע. קורה לי הרבה פעמים שאנשים שכבר מבוגרים יותר, אומרים לי, אני לא מבין, 20 שנה לא הייתה לי הבעיה הזאת, פתאום התחיל לי כזה יצר בדבר הזה. וזה רואים שזה ככה עובד באמת. ונפש האדם אחת היא. יש כאן נקודה מאוד מאוד חשובה עכשיו, חייבים להתרכז עכשיו. עניין של יצר הרע ויצר הטוב. כתוב שואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, שאדם יעבוד את הקדוש ברוך הוא גם ביצר הטוב, גם ביצר הרע. עכשיו השאלה היא כזאת, יצר הרע ויצר הטוב, זה שני כוחות שונים באדם או ששניהם אותו כוח? שפעם מושך ימינה או פעם מושך שמאלה. או שאלה שהתחפתו בה גדולי הפילוסופים והפסיכולוגים בעולם. למשל, המפורסם ביותר שבהם זיגמונד פרויד, הגיע למסקנה בסוף ימיו, לקח לו הרבה שנים עד שהוא הגיע למסקנה הזאת, אחרי הרבה שנים של בדיקות וניסיונות, שהרע והטוב שניהם מונעים מאותו הכוח. ואינם שני כוחות נפרדים. ואומר רבי שלמה שכבר קדמו בזה הרמב״ם. הרמב״ם היה הרבה שנים לפניו, מאות שנים לפניו, והרמב״ם כבר כתב את זה בתחילת ספרו 8 פרקים, שכתב, נפש האדם אחת היא. הרמב״ם כתב את זה מפורש. אין לאדם נפש אחד לטוב ונפש אחד לרע. שניהם אותו עניין. והוסיף רב שלמה בביאור העניין, שיש 10 ספירות שמרכיבות את כל הבריאה. 10 ספירות. ובכל אדם כמובן יש את 10 ספירות האלה. אלא שאצל אדם אחד זה מודגש יותר כוח זה, ואצל אדם אחר מודגש יותר כוח זה. וגם אותו אדם עצמו, לפעמים תקופה בחייו, יש יותר דגש על הספירה הזאת, ותקופה אחרת על הספירה ההיא. כן? כל 10 הספירות מרכיבות. בעבודת האדם ללמוד איך להסתדר עם אותם בחינות ולשלב אותם יחדיו ולהפוך את כולם לאנרגיה חיובית. זאת אומרת שיש לאדם יצר שמנסה עכשיו כרגע לדחוף אותו לרע, אפשר על ידי אותו דחף לבסט אותו לטוב. תכף נבין על מה מדובר. וכל התאווה, למשל, יש תאווה גדולה מאוד היום בעולם, שכמעט כל הפרסומות והסרטים והתוכניות טלוויזיה ובאינטרנט וכל דבר ודבר, כולם מבינים את הכוח של הדבר הזה וכולם מתבייתים על זה, כי זה עוזר למחירות וזה מביא יותר רייטינג. מה מדובר כאן? על מיניות. מיניות. כל התאווה לתשמיש. הקדוש ברוך הוא יכול היה לעשות עולם משעמם. מה הפירוש? קודם כל, לא היה חייב שבעולם יהיה צבעים. כל היה צבע אחד או שני צבעים, שחור לבן, וזהו.
איכל לעשות אוכל בלי טעמים. כל האוכל אותו טעם. מה משנה מה תאכל? אומנם יש בכל דבר דבר ויטמינים אחרים, אבל כולם אותו טעם. אבל גיוון לנו אלפי טעמים. אותו דבר שגבר ואישה מזדווגים, יכל לעשות את זה מאוד משעמם. סתם, אין בזה שום עניין. איזה מגע מסוים, או איזה לחיצת יד בצורה מסוימת, וזהו, והייתה מתעברת ונולד ילד. אלא בורא עולם הכניס בזה ממד של עונג. ושימו למה כתוב כאן. כל התאווה לתשמי, שהמטרה שלה היא לא התענוג. המטרה העיקרית, התענוג זה רק אמצעי, זה לא התכלית. אלא לעורר את כל בעלי החיים בעולם, להעמיד ולדות, שהעולם יהיה לו קיום, איך יביאו עוד ילדים לעולם. אז כמובן, אם אדם לא יהיה לו בזה שום הנאה, יכול שנים להתרשל ולא להתעסק בזה, לא יהיה לו ולד אחד אפילו. גם החיות, זה פוגע בקיום העולם, העולם ייכחד. לכן בורא עולם היה צריך לתת איזה מנסה מפתה, כדי שאנשים ירצו יותר להתעסק בדבר הזה. והרבה מאוד של מיליונים של אנשים באו לעולם, מה שנקרא, בטעות. לא באמת תכננו ההורים שיהיו להם עוד ילד או שניים, אלא מתאהבת התשמיש קרה מה שקרה, כן? ורואים את זה כל הזמן, כן? דרך אגב, יש לצערנו הרב גם מיליוני הפלות כל שנה. רוצחים ילדים בדם קר, אחרי 40 יום לילד יש כבר דופק, עלי מוח, הוא טועם כבר, שותה, אוכל, מבין, יש לו מערכת עצבים, דוקרים אותו כבר, הם מבין, הוא מזיז את הראש. זאת אומרת, רוב ההפלות מתבצעות אחרי היום ה-40. לוקחים פה יצור חי בעל כל התכונות של אדם רגיל, וחותכים אותו לחתיכות, ועושים את זה מיליוני פעמים כל שנה, מיליונים. ראיתי צ'ארט, כמה נפטרו משפעת, כמה נפטרו מקורונה, כמה נפטרו מהתקפי לב, כמה נפטרו מסרטן, הכי הרבה מהפלות. ספר אחד בעולם. כמויות מסיביות של רצח. מקום המדינה ועד היום, בתקופה של 70 שנה, רצחו בארץ מעל 2 מיליון תינוקות, לצערנו הרב. תדמיינו לכם עכשיו עוד 2 מיליון יהודים בארץ הקודש, שזה עוד 1 מיליון משפחות, 3 דורות, מקום המדינה ועד היום, זה עוד 50 מיליון יהודים בעולם. אם הולכים על בנים ונכדים, כן? היום היהודים בעולם זה בערך 15 מיליון, אפשר היה עוד 50 מיליון מוחות. כל ההייטק בעולם, כל התכנון, הפייננס, הרפואה, הציוד, הכל, כמעט הכל מתחיל ונגמר במוח היהודי. כמו שרואים לפי כמות זוכי הפרס נובל, אם היה עוד 50 מיליון יהודים בעולם, לא צריך לספר לכם איזה כוח היה לעם ישראל. אבל מהרסייך ומחרבייך ממך יצאו, ככה כתוב. אין כאן לצערנו הרב חידוש, היהודים תמיד הזיקו לעצמם יותר מכל עם אחר. אז התאווה לתשמיש הוא על מנת, התכלית שלו להעמיד ולדות, שיהיו ילדים, יוולדו. רואים מזה שדחף לדבר מסוים שיש לנו בחיים, יש לך עכשיו תאווה לדבר מסוים, זה לא לדבר עצמו, אלא לתכלית אחרת. למשל, בורא עולם עשה לכל מיני פירות וירקות טעמים טובים. אדם עכשיו, בורא עולם מגלגל שאדם ילך ליד איזה מקום ויראה את הפרי או הירק הזה, ואיך אומרים, מתחשק לו. פתאום בא לו תאווה לדבר הזה אחרי שראה אותו. הדבר הזה יש לו נאמר ויטמין C או ויטמין B, משהו שהגוף חייב אותו. עכשיו אדם באמת בראש שלו חושב, אני עכשיו בא לי מיץ תפוזים, סחוט. אבל באמת מה התכלית? התכלית זה עכשיו להכניס לגוף ויטמין C כדי להגן על האור וכל מיני בעיות אחרות ולחזק את המערכת החיסונית. הוא בראש שלו, למה הוא שתה מיץ תפוזים? הוא נהנה מהטעם, מיץ תפוזים קר, נראה טוב, משהו משהו. מה באמת בורא עולם רצה? שיהיה לך מערכת חיסונית שיציל אותך ממוות, מכל נחלות. רואים שהאדם בראש שלו מתביית על האמצעי ולא על התכלית האמיתית. הרבה פעמים בפעולות. גם שיש בעיות, אדם מטפל רק בסימפטומים. הוא לא באמת יורד לשורש הבעיה ומרפא אותה, לכן היא כל הזמן חוזרת. הוא מטפל כרגע, נגיד לקח כדורים, עוד כמה ימים חוזר לו הבעיה. וכל הזמן זה חוזר. למה? כי אף פעם הוא לא באמת ירד לשורש של הבעיה שמביא לו את הזיהומים האלה בגוף. כן?
בואו נדבר קצת על כוחו של הרגל. כוחו של הרגל. מהו כוחו של הרגל? כתב החזקוני, אחד ממפרשי התורה, על המדבר ח' פסוק י' ח', ככה כתוב. יש פסוק שם, ויקח את הלוויים תחת כל בכור. כותב החזקוני, שאם היו כל הבכורים עובדים, כן? אם כל הבכורים עכשיו היו עובדים מעבודה בבית המקדש, כן? היה בהם נגף. למה? שערי אביו של זה בכור. שמא לא יהיה בכור ולא אבי אביו, ולא הורגלו בעבודה. כשיבואו לעבוד, לא יהיה בקי ונזהר בה, למשל. אם הקדוש ברוך הוא היה אומר שאלה שמשרתים בבית המקדש, זה רק הבכורים. אם אבא שלך עצמו לא נולד בכור במשפחה, נולד שלישי, אז הוא לא עבד בבית המקדש. אז אתה נולדת לו הראשון, לא היה לך ממי ללמוד. איך תלמד? עד היום כל היהדות זה עובר מאב לבן. אב מראה לבן שלו איך עושים את המצוות, תפילין, מצות, כל מה צריך ליל הסדר. רואה מה אבא עשה, הוא גם עושה, כן? זה נקרא מסורת. אבל הקדוש ברוך הוא בחוכמתו עשה שהלוויים כולם יהיו משרתים בבית המקדש ובמשכן, והורגלו והוזרו לעשותם כהוגן. לכן כתוב על הלוויים שלא יהיה להם חלק ונחלה, שלא יקבלו נחלה בארץ ישראל, שלא יתעסקו בשום מלאכה אלא רק בעבודת הקודש. שלא יתעסקו עכשיו זה רוצה להיות נפח וזה סנדלר וזה נגר, לא, לא, לא. אתה עובד רק בעניינים של קודש, אם זה במקהלה של בית המקדש וכל שאר הדברים. ולכן, אם הוא היה עובד בכל מיני עבודות, מסגירות וגננות וכל מיני כאלה, היו זרועותיו ואצבעותיו עבות וקשות. כי ככה העולם, ראיתם את המכונאים, איזה ידיים יש להם? תסתכלו באצבעות של המכונאים, תרגישו מיד שהוא עובד עם מכונאות. ולא יוכלו לקופן ולמשמש את הנבל והכינו ויקלקלו את השיר. עכשיו אתה רוצה להיות מוזיקאי, לפרוט על הנבל או על גיטרה, אם יש לך אצבעות אבות של מכונאי, מאוד יהיה קשה עכשיו לנגן טוב. אצבעות הן גושמות. אבל אם לעומת זאת אתה עדין, אז גם שתנגן בפסנתר או בגיטרה או בנבל או בכינור, אז המוזיקה תיצא הרבה יותר טובה. לכן הקדוש ברוך הוא הבדיל שהלוויים יתעסקו אך ורק במלאכת הקודש. מה למדים מכאן? לפי דברי החזקוני, שאורך דורות רבים של נביאים, עד שהדבר, הקדוש ברוך הוא עשה את זה דור אחרי דור, עד שהדבר יהיה מושרש אצלם, ויעבור במסורת מאב לבן, והורגלו בדבר הזה. זהו, הרגל זה כבר נהפך לטבע. רבי שלמה מביא את דברי רש"י במסכת יומא, עמוד ד', שהגמרא דנה על דין פרישה של כהן גדול לפני יום הכיפורים. כהן היום הכיפורים, אומרים לו לפרוש, עכשיו תפרוש, תתכונן, מתחילים להכין אותו לקראת המשימה שהוא ביום הכיפורים, יש לו 5 טבילות וכל ההכנה של עבודת יום הכיפורים. ריש לקיש לומד מזה, כן, הוא לומד את זה ממשה רבנו שעלה שבוע ימים לפני שנכנס למחנה, לפני שנכנס למחנה שכינה, כן? הגמרא מביאה דוגמה מדברי רב מתיה בן חרש. הוא אומר, הפרישה היא על מנת לאיים על הכהן, לאיים על משה רבנו, שתהיה תורה ניתנת באמה ברטת ובזיע. שמשה, זאת אומרת, שבוע ימים לפני מפרישים אותו, תתכונן, אתה עומד לקבל תורה. רש"י כותב שתחול עליו אמה, שביותו לבדו, להאמין וישים לבבו להיכנס למחנה שכינה באמה. שבוע לפני מפרישים אותו, כאילו במצוק שמים אותו, כאילו בצינוק, יותר נכון. למה? שעצם ההתבודדות הזאת של האדם מביאה עליו פחד. שמים אותך לבד, עכשיו אתה סגור איזשהו מקום. וזו מטרת ההכנה, לפני שנכנס למחנה שכינה, כדי להיכנס למצב של אמה. ככה גם במשטרה עושים בחקירות. שמביאים עצור לחדר חקירות, לא מיד נכנסים לדבר איתו, מושיבים אותו להתייבש שם, שעה, שעתיים, שלוש לפעמים. והוא כבר משתגע ודופק, היי, אקסיוז מי, יש פה מישהו, מה הולך פה? לא מתייחסים אליו, בכוונה, כמה שיותר זמן הוא, יותר נפשית,
נכנס ללחץ ולמתח, שכבר יבוא החוקר, בשניות הוא שובר אותו, כן? אותו דבר פה, רגע שאתה עכשיו מבודד ואתה מתכונן לקראת אירוע גדול, נכנסת בך אימה. אמר רבי שלמה, מכאן למדים שהתורה מצווה את האדם לעשות דברים שיביאו אותו לידי יראת שמיים. אם אתה רואה שאין לך מספיק פחד מהדין, פחד מבורא עולם, אין לך מספיק כבוד, יש בחצת של זלזול במצוות, צריך לעשות פעולות כדי להפך לירא שמיים. הרי כתוב, כי מה השם אלוקיך שואל מעמך, פסוק בתורה. כי אם, מה זה כי אם? להירא את השם אלוקיך. כי אם, רק דבר אחד, מה זה? העיקר של הכל בחיים, יראה. יראת שמיים. חביבי, אני לא חבר שלך מהטירונות. אנחנו לא בני דודים ולא אחים, ואני לא אבא שלך מבחינה ביולוגית, אני בורא עולם, אני הבוס. ואתה אדם חייב לראה את השם. כתוב בתורה 9 פעמים לאהוב את השם. לעומת זאת כתוב 18 פעמים לראה את השם. אמנם שמה זה שילוב של יראת שמיים, הכוונה יראת הרוממות, שמבינים אם יש לנו עסק אז רועדים, מה, יראת כבוד. מכבדים ברמה הכי גבוהה שיהיה, זה הופך למין פחד כזה, למתח. זה נקרא יראת הרוממות, שמבינים כמה הוא רם וניסה גדול ונורא. ויש פחד פשוטו כמשמעו, מהעונש. פחד, רעדה. וואו, לא עשיתי ככה, ברכתי בטעות ברכה לא נכונה. כל מיני דברים כאלה שמכניסים את האדם לפחד, הבאתי על עצמי עכשיו עונש. חיללתי בטעות שבת, או במזיד, בכלל, וואו, אדם רועד. ורואים את זה. כמה שאדם יותר חכם, יש לו יותר פחד. אם אדם שואל אותך, מה עם שני העדים? הרי על כל דבר צריך שיש שני עדים. על פי שני עדים יקום דבר. אם אדם שואל אותך, מה עם שני העדים להעיד על אדם שהוא חכם? התשובה, פחד ובושה. אדם הראשון וחווה אחרי שאכלו מעץ הדעת, לפני זה היו בלי דעת. מסתובבים כמו קופים. ערומים ולא מתבוששים. היו כמו קופים בספארי, הקופים לא מתביישים שמסתכלים עליהם בזמן שהם אינטימיים עם הנקבות שלהם. הם בינה להבין. אלא אחרי שאכלו מעץ הדעת, מיד התבוששו מלשון בושה. התחילו להחביא את עצמם, תפרו לעצמם וכו', והקדוש ברוך הוא עשה להם כותונות. אמר להם, מי אמר לכם שערומים אתם? אז התחילו עם העץ וכו' וכו'. אז מה רואים? שהפעולה הראשונה של האדם אחרי שקיבל דעת, היא בושה. בושה היא סימן שיש בך דעת. והגמרא הרי אומרת, דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? אם יש לך דעת, לא חסר לך כלום. מה זאת אומרת? אין לי בית, אין לי כסף, אין לי אוטו, אין לי שידוך. הכל טוב ויפה, יש לך דעת, אתה בכיוון הנכון. תצליח בחיים. דעת חסרת, מה קנית? אין לך דעת? אין לך כלום. מה זאת אומרת? יש לי ביזנסים, עסקים, אישה, ילדים, כבוד. זה הכל שטויות. גם הכל זמני. אין לך דעת, לא תעשי כלום. זאת אומרת, רואים ש... מה זה דעת באמת? יש חוכמה, בינה ודעת. חוכמה, אתה שומע סיפור, מבין את הפרטים. בינה זה היכולת להבין דבר מתוך דבר, ודעת זה לקחת את מה שלמדת בחוכמה או בבינה, ולתרגם את זה למעשים. זה החלק הקשה. יש הרבה אנשים אומרים, כבוד הרב, אני דתי בראש, בלב, אני דתי בלב. דתי בלב, אבל לא עושה אף מצווה. זה יותר גרוע מלהיות חילוני גמור. חילוני התאיס פחות גרוע מאחד שדתי בלב. למה? נתתי פעם משל. אמרתי, עכשיו יש אדם, יש לו שני ילדים, שניהם גרים בבניין, והוא לא אמר להם עד היום שהם בנים שלו. הם גרים, הוא הלך בכוונה לגור לידם. גרים כל אחד בדירה. יום אחד הוא גיל, שניהם מבזים אותו, נגיד אליו לא יפה, הוא נראה קצת מוזר, רואים אותו במעלית, עושים עליו בדיחות. היום אחד הוא התגלה לאחד מהם שזה אבא שלו, והוא ממשיך לבזות אותו כבראשונה, כמו שהיה נוהג לפני. עכשיו השאלה היא כזאת, מי פושע יותר גדול? הבן שעדיין לא יודע שזה אבא שלו והוא צוחק עליו כל יום? או זה שיודע שזה אבא שלו וצוחק עליו ומבזה אותו ומתעלם ממנו כל יום.
כל אדם בר דעת מיד יאמר, זה שיודע שזה אבא שלו ומבזה אותו, הרבה יותר גרוע מהו שחושב שזה אדם זר. לכן מי שמכיר את בוראו ומבין שהוא נתן תורה ויש דת ויש שבת ויש יהדות ויש עולם הבא ויש שכר ועונש והוא רואה מסביבו רבנים ודברי תורה וממשיך להתנהג ודאי הרבה יותר גרוע מאחד שגידלו אותו כמו קוף בספארי שבחיים שלו הוא לא שמע שיעור או דרשה הוא לא יודע בכלל מה זה מוסר, ברור. רק מה, יש אנשים שמנחמים את עצמם בזה שהם מאמינים. אני מאמין, אל תראה אותי ככה. סבא שלי היה רב בתימן. סבא שלך בגן עדן. ככל הנראה אתה לשם לא תגיע. במקרה הטוב. אז זו המציאות רבותיי. אז באמת, למדים כאן מדברי החזקוני, והתורה מלמדת אותנו את זה, כמו שמפרישים את הכהן כדי להטיל עליו אימה, כמו שבמעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא בא ועשה לנו כזה מופע אימים, קול שופר הולך וחזק, הרצפה רועדת, עשן, אש, כולם רעדו, פחדו, אמרו למשה, אנחנו לא יכולים לשמוע את בורא עולם, אחרי שהוא אמר את הדיברה השנייה, תעלה אתה אליו, כל מה שיגיד נעשה. הקדוש ברוך הוא, משה צריך להרגיע אותם, הקדוש ברוך הוא לא בא לפגוע בכם, תירגעו, זה רק ניסיון. כתוב שם הכל בפרשת יתרו. רואים שהקדוש ברוך הוא שנתן את התורה עשה מופע של אימים להכניס פחד בלבבות של כולם, שלא יחשבו שזה איזה צחוק פה. אומר החידוש פה באמת לפי החזקוני, הוא אומר ככה, שאדם צריך לעשות מעשים חיצוניים שיביאו אותו לידי יראת שמיים, לפחד ולהכנעה, לבטל את הגאווה שלו, את כל ה... זלזול שלו במצוות, את הברבריות שלו בהתנהגות שלו כלפי אנשים. רק כשאדם יבין שהוא אפס לעומת בורא עולם, אז ממילא הוא גם מתנהג לאנשים בהתאם וגם למצוות בהתאם, כן? שמענו מרב שלמה הופמן שעיקר הטענה על רציחה, גם עכשיו שרוצח, היא לא רק על עצם המעשה, אלא על השורש שהביא אותו לידי רצח. הוא מוכיח את זה מדברי רש"י במסכת שבת, עמוד פ"ט, עמוד 89, שם רש"י כותב על דברי הגמרא, שמשה רבנו עלה למרום ושאלו אותו מלאכי השרת, מה לילוד אישה בינינו? זה עכשיו עברנו עוד שבועות אתמול, על זה מדובר. מה לילוד אישה בינינו? ענה להם לקבל את, אמר להם לקבל את התורה בה, הוא בא לקבל את התורה. ביקשו מלאכי השרת מהקדוש ברוך הוא שהתורה תישאר אצלם בשמיים. ובין השאלות שמשה שאל אותם, שאל אותם ככה, כלום יש קנאה ביניכם? יש ביניכם קנאה? פרש רש"י, האם יש ביניכם קנאה שאתם תבואו על ידה לידי רציחה? משה יכול היה להגיד למלאכים, אתם יש ביניכם רצח שאתם צריכים את התורה שתגידו לכם לא תרצח או לא תגנוב? אלא מה משה אמר להם, אתם יש ביניכם מידות רעות? מה גורם לאדם את כל הדברים הרעים שהוא עושה? כעס, קנאה, רדיפת כבוד, כל הדברים האלה, הכל בא ממידות רעות. אז באמת, רצח, שאדם הולך ורוצח, מה גרם לזה? או קנאה או רדיפת כבוד, כן, שזלזלו בו ופגעו בו והעליבו אותו, אז רדיפת כבוד. או שמישהו מצליח והוא לא מתקדם והוא מתקדם, כמו שקין רצח את אבל, את אבל מקנאה, זה השורש, ראינו בתורה. הקדוש ברוך הוא קיבל את הקורבן של אבל, שזה היה מכבשים, צמר כבשים, וקין שהביא פשטן מהשדה, לא התקבל הקורבן ונפלו פניו. אחר כך רצח את אחיו מקנאה. הרי ששורש הרציחה היא הקנאה. ובהכרח שהתביעה היא על הקנאה שהביאה אותו לידי רציחה. ולא על עצם הרציחה, כי אחרת משה רבנו צריך לשאול אותם, וכי רציחה יש ביניכם? אלא הוא שאל אותם, יש ביניכם קנאה? כן, וכבר אמרו חז"ל, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, גם מהעולם הזה וגם מהעולם הבא, שהם שורש כל הצרות. אם אדם יעמוד על שורש הדבר, מהו הגורם לו את המכשול, הוא לא יוכל להתגבר עליו. לכן צריך קודם כל לחפש את הגורם המעורר ולהימנע מלהיחשף אליו. ובדברי הגאון מווילנה רואים שאם אדם לא ממשמש, הכוונה לא חוקר,
בסיבה ובשורש, אלא מתעלם מהדבר ומנסה בכוח לשלוט בבעיה שיש לו. זה עלול להביא לידי התפרצות חמורה יותר, כמבואר בדבריו, לא כאלו בעלי תאווה מתענים, והתאווה מתגברת יותר. זאת אומרת, אנחנו מה רואים? אנחנו רואים שעכשיו אדם שיש לו תאווה, אז הוא אומר, הוא גוזר על עצמו צומות. אני לא אוכל ואני ככה וזה, אז מה רואים? שאחרי תקופה מתגברת עליו התאווה עוד יותר. אלא מה? אדם קודם כל צריך לראות מהי שורש הבעיה, לגעת בשורש הבעיה. או אולי רבי שלמה רגיל לומר בעניין תאוות הממון, שצריך לבדוק מהי הסיבה שאדם רודף אחר ממון, אחרי כסף. האם זה נובע מחמדנות, חמדה, תאווה של ממון, רוצה לאגור כסף? שאז עצם הצבירה של הממון היא המטרה. יש אנשים לא חיים חיי תווס, לא חיים חיי פאר, לא מתגאים, מכונית פשוטה, בית פשוט. ההנאה שלהם בחיים לאגור עוד דולר ועוד דולר ועוד מאה ועוד אלף, לאגור, והם פוחדים כל כך לגעת בכסף. למה? הם רק רוצים להגיע למספר גדול. מסתובבים ברגשה, יש לי כך וכך מיליונים. או לפעמים זה רודף אחר הממון כדי למלא את אהבותיו. יש לעומת זאת אנשים שהם רוצים הרבה כסף, כי בכסף הם קונים מטוס ומכונית ועוד מכונית ובית ובריכה ומשרתים, אז זאת אומרת, אוכל טוב ובגדים יפים ותכשיטים וטיולים, אז הם רוצים לחיות בעולם הזה כאילו שהעולם הזה הוא נצחי, וליהנות מכל רגע, איך אומרים? אכול ושתו כי מחר נמות. ממילא מה גורם לאלה לרוץ אחרי הכסף? לא הכסף, אלא התאוות. זאת אומרת, אם מישהו בא אליהם ואומר להם, אתם לא צריכים כסף, ניתן לכם כל מה שאתם רוצים. מה אתה רוצה? טיול? הנה טיול. מכונית? הנה מכונית. עזוב כסף. תגיד לי כל מה שאתה צריך, אני אדאג שיביאו לך את זה עד הבית. ממילא הוא לא יצטרך כסף. לעומת זאת הראשון, רוצה דווקא את הכסף, לא רוצה מכוניות, לא רוצה תכשיטים. זאת אומרת, אין מה איך להחליף לו את זה, הוא דווקא רוצה כסף. השני רוצה תאוות, אז הוא חייב כסף קודם כל. זאת אומרת, הנה לנו דוגמה לאותה סימפטום, אותה פעולה של צבירת כסף, רדיפה אחרי ממון, אבל משורשים שונים. אחד אוהב שיהיה לו הרבה בחשבונות, והשני אוהב שיהיה לו הרבה צעצועים כדי לענג אותו. כן? זה מה שהגאון מווילנה אומר, אחרי שתדע מה שורש הבעיה, למשל הראשון, צריך להבין שהחיים הם רגעיים, ברגע הכל הולך, גם מה יועיל לך להוסיף את כל הכסף הזה? במילא בסופו של דבר לא תוכל לקחת את זה איתך לעולם הבא, במילא אם אדם ילמד הרבה בנושא עד שתרד לו התאווה לאגור ממון, ואז הוא יתחיל יותר לתת ולתת ולתת, או שהוא ילמד שעל ידי שיקח את הממון הזה ישקיע את זה בתורה או בהצלת נפשות, ויחזיר אנשים בתשובה, ויקרב אנשים לתורה, ותן להם דיסקים ו-USB וספרים, ויממן לימודי תורה בישיבה, אז ממילא זה יביא לו הרבה הרבה יותר עושר מבחינה רוחנית לעולם הנצח, ממילא התאווה להתעשר מבחינה רוחנית בעולם נצחי, תתגבר על התאווה לאגור כסף בחשבון בנק, ואז לאט לאט הוא ישחרר כמעט את כל הכסף. לעומת זאת השני, שיש לו את כל תאוות העולם הזה, צריכים ללמד אותו שככל שהוא ילך יותר אחר התאוות, הוא בעצם הופך ליותר לבהמה, שהוא ממש מתמכר לזה, ושום דבר לא יביא לו עונג. ועד רבה, אם יתחיל ללמוד תורה, כל התאוות האלה של המכוניות והבגדים, הכל יהפך לחול בעיניו, תפל, אפר. ומאלה רואים שיש סימפטום, שורש בעיה אחת, שורש בעיה שנייה, ויש לזה גם טיפול שונה. הבנתם? לכן, כשלא יודעים מה שורש הבעיה, אדם שלא מכיר מה שורש הבעיה, הוא מה יעבור, מה יעזור לך, אתה אגור, למה אתה אוגר כסף? זה לא, מה זה מעניין עכשיו לאגור עוד, יש לך מספיק, שמה אתה עורק את עצמך? אבל אף אחד לא נגע בנקודה למה הוא אוגר כסף. צריך קודם כל להבין את זה, כדי לדעת מה לומר לו. איך זה מתקשר לענייננו? כתב רבנו יונה במסכת אבות, חטאות הן בין השגגות ובין הזדונות שאדם עושה בנערותו. בעוד יצרו, תוקפו ודעתו קלה. אדם שהוא צעיר, ילד עדיין נער, כמובן זה גיל הטיפשות, קוראים לזה גיל הטיפש עשרה ולא בכדי.
אז הוא כותב ככה, רב שלמה מביא על זה דברי הרד"ק, רבי דוד חינכי, על תהילים חפי, פסוק ז', הוא כותב ככה. אמר רבי שלמה שההסבר בדבריו, על פי מה שאמרו חז"ל במסכת סוטה, עמוד ג', כתוב שם ככה, אין עובר עבירה חוטא, אלא אם כן נכנסת בו רוח שטות. שבאותה שעה שנכנס באדם יצר הרע, אי אפשר לעמוד נגד היצר. אלא שהאדם יכול להתגבר על ידי שלושה כוחות. על ידי פחד מהעונש, מיד יזכיר לעצמו מה היה הסוף שלו. שתיים, על ידי הבושה, שאדם יזכר עכשיו איזה, הוא יעמוד ביום הדין ותהיה לו על זה מזה בושה גדולה מאוד. ושלוש, על ידי השכל. כשאדם יעשה חשבון, כמה אני אפסיד מזה, איזה השלכות יהיה למעשיי וכו'. נער שגם היצרים שלו חזקים, דעתו חלשה, אין לו הרבה שכל עדיין. לכן יותר קשה לו לעמוד בפני היצר הרע. לכן העבירות שהוא עושה בנערותו, אפילו שהוא עשה אותם במזיד, בכוונה, נחשבים לו בשוגג. כלומר, הוא עד גיל 20 מקל על האדם יותר בדין, מאשר אלה שכבר עברו את גיל 20. וכתוב ברבנו יונה על משלי א', פסוק ח', כתוב, הנער לא שלמו כלי שכלו עד אשר יגדל, ויצר לב האדם רע מנעוריו, והנה הוא מתנהג כפי תאוותו, כן, כותב אגב רבנו יונה, כי אין לו עזר מעת שכלו להוכיח נפשו ולהניח דרכי תאוותו. ואחרי שירגיל נפשו בימי נערותו ללכת אחרי תאוותו, יתחזק הכוח המתאווה אשר בו, וכאשר יגדל ויושלם כוח שכלו, ויבקש להפר מדרך תאוותו, יכבד עליו. אם אתה לא מרגיל את הילדים מגיל צעיר להתנזר מכל מיני שטויות, מדברים שהם רצים אחריהם, כל מיני עבירות, אחר כך יהיה מאוד קשה, יהיה קשה לגרום לו להפסיק לשקר, ויהיה קשה להפסיק לגרום לו לגנוב ולאכול כל היום ולערבב חלב ובשר, כל הדברים האלה שילדים לא מקפידים. אם לא תשים על זה דגש מגיל קטן, שהוא כבר יגדל, זה גזע. שהוא קטן, שתיל, אפשר לנווט אותו. שהוא כבר גדל, זה כבר גזע, אי אפשר להזיז. מפני כוח ההרגל. על כך צריך שיעזרו מולידיו, ההורים שלו הכוונה, בשכלם, הם כבר יש להם שכל, ויוכיחו הוא, שבו עליו, תנו לו מוסר, וידריכו בדרך הישרה בימי הנערות, וגם כי יזקין לא יסור ממנה. דרך אגב, אחד הדברים לחנך ילדים, זה לא רק כל הזמן להדגיש את הרע שהם עושים, או לתת עונשים, זה חלק, זה אסור שזה יהיה הדבר העיקרי, אלא צריך לשבח אותם כל פעם שהם עושים דבר גדול, לעשות מזה ביג דיל גדול, ולתת להם פרסים על זה. עשית משהו טוב, אני רוצה לקנות לך מתנה. ראיתי איך התפללת היום, היום אתה מקבל כך וכך. מחר שהוא בא לבקש איזה אופניים או משהו, אתה אומר, אתה יודע למה אני קונה לך את זה? בגלל שעקבתי אחריך בחודש האחרון, וראיתי שמאוד השתפרת, אתה קם בבקרים לתפילה, ואתה יותר רציני, ואני שם לב שאתה יותר לומד. אז כיוון שאני מאוד מאושר ממך, אני מוכן להשקיע כך וכך. זאת אומרת שהילד רואה שיש שכר לפעולתו. בגלל שילד עדיין לא מבין מה זה עולם הבא, כשבחור הוא ייתן לי שכר, כשבחור הוא נאמן לשלם שכר, הוא רוצה יותר לראות את השכר במיידי, כן? על הפסוק, חטות נוראי ופשעי אל תזכור, שכתוב בתהילים, כן? אז אומר הרד"ק, אותם שבעיני נעורים יקראו חטאות, כיוון שלא שלמה דעת האדם ואין שם פשע. פשע זה בכוונה למרות בבורא עולם. שיהיה האדם מזיד בבואו בימים, מ-20 שנה והמעלה, שהוא בדעתו ייקרא פושע. אותם פעולות שעשית לפני גיל 20, קוראים לזה חטאות. חטא זה בשוגג, לא בכוונה על מנת למרות. פשע זה בכוונה על מנת להכעיס. זאת אומרת, זה עובר מן הקצה לקצה, לפני גיל 20 ואחרי גיל 20. כמובן שמגיל בר מצווה ומעלה אתה אחראי לכל המעשים שלך, ואתה גם נענש עליהם. גם על חטאים בשוגג מקבלים עונש, רק הרבה פחות מאשר מעל גיל 20 ומעלה. כן? שהיודע בשכלו ומורד באדונו, כמובן שמצבו הרבה יותר חמור.
אנחנו ממש מתקרבים לסוף, יש עוד כמה דקות לסיים את כל הסדרה היפה הזאת. בהקשר זה סיפר רבי שלמה שעשו מחקרים וניסיונות לגבי דברים מאוסים, דברים שמגעילים, כן? רצו לראות אם הריחוק של בני האדם והתיעוב הטבעי שיש לאדם מדברים אלו זה משהו פנימי אמיתי, או שהאדם מרגיש כך רק בגלל היחס של הסביבה והחברה לאותו דבר. האם הוא מושפע חברתית, או שבאמת זה דבר שבא מהנפש שלו, שמגעיל אותו. לקחו ילדים, נתנו להם לשחק בדברים מאוסים, דברים מגעילים, וראו שאחר כך במשך החיים מתרגלו לזה ולא הייתה להם יותר בעיה עם זה, לא נגלים מזה, כולם נגלים חוץ מהם. זאת אומרת שאם הרגילו אותם כבר מגיל צעיר לדברים שנחשבים מאוסים, לא הייתה להם בעיה עם המיאוס, כמו שלאחרים יש, ואת זה מביאים כהוכחה שייתכן שהאדם אפילו יתרגל ואפילו יתמכר לדבר מאוס, דבר מגעיל, נגד רצונו. כי המיאוס זה לא משהו אמיתי מצד עצמו, אלא הסכמה חברתית. אני יכול עכשיו לתת דוגמה מדעתי שבא לי כרגע. ראינו עכשיו את כל הווירוס הזה של הקורונה, איך התחיל בסין, והתחילו להראות לנו כל מיני סרטונים איך הסינים אוכלים עכברים בזמן שהם חיים עדיין בצלחת, ונחשים וכל מיני דברים נוראים שהם עדיין חיים, הם אוכלים אותם, כל מיני עקרבים ותולעים ומקקים, שרוב העולם כל כך נגעל מזה שאפילו אפשר לראות. והם אצלם עולם כמנהגו נוהג, אין להם שום מיוס בדבר. להפך, אם אתה תבוא ועכשיו אתה תשאל עליהם שאלות וכו', אז הם יחשבו שאתה לא נורמל. למשל, אם אתה תלך עכשיו לאיזה כפר בסין ותראה שהם אוכלים עכברים שם, אתה במקום מקיא את הארוחה שאכלת. והם הסתכלו עליך כאדם מוזר שיצא מהעולם החיצון, כן? אז מה רואים מפה? שהם התרגלו לדבר מגיל צעיר, זה לא מאוס ביניהם. אתה לא התרגלת, זה מאוס ביניך. יש להוסיף מה שכתב הרמב״ם, אסרו חכמים מאכלות ומשקים שנפש רוב בני האדם כהה מהם, הכוונה נגאלת מהם, כגון מאכלות ומשקים שנתערב בהם כי, מישהו הקיא לתוך השתייה, מה אתה שותה את זה? או ירק לתוך זה, או צועק, או נזלת וכיוצא בהם. וכן אסרו חכמים לאכול ולשתות בכלים עצועים, אם אדם מתרגל לזה הרגילו אותו, זה נגד החוק, חכמים עשו חוק מדינה, גם מי שהתרגל לזה ותופסים אותו הוא בעצם פושע, אלא מה אסור, למה? וכן לאכול בידיים מסואבות, הכוונה מלוכלכות, מזוהמות, על גבי כלים מלוכלכים, כל הדברים האלה זה בתורה כתוב, לבל תשקצו את נפשותיכם, והאוכל מאכלות כאלה מכים אותו מכות מרדות, מזהירים אותו, ואם הוא ממשיך נותנים לו מכות בבית דין עד שיפסיק. למה? כי שכל דבר המקובל אצל רוב בני האדם כדבר מאוס, זה נחשב בל תשקצו את נפשותיכם. ומסיים הרמב״ם שכל הנזהר בדברים האלה מביא קדושה וטהרה יתרה לנפשו. הוא ממרק את נפשו לשם הקדוש ברוך הוא שנאמר והתקדשתם והייתם קדושים כי קדוש אני. זאת אומרת, רואים מכאן שהזהירות והקפדה מפני דברים מגעילים, מאוסים, מסריחים וכדומה, מביאים את האדם לידי קדושה. זה מה שאני תמיד אומר, אחד הדברים זה שצריך להיות נקי, להתרחץ כל יום, אפילו בחורף, להתרחץ כל יום, לחפוף את הראש, ושלא יהיה שומנים, ושלא יהיה לך קסקסים, ואם יש לך ריח רע מהחניכיים לטפל בזה, וכל מיני, ולא לאכול מאכלים שעושים ריח רע, או שמפרישים זיעה עם ריח רע, ומי שנוטה להזיע, וזה, אז יתרחץ אפילו פעמיים ביום בימות הקיץ, וגם יחבס תמיד את הבגדים, ויקפיד לא לאכול אוכל שהוא לא טרי, ותמיד לשטוף את הצלחות. זאת אומרת, זה חלק מהיהדות, זה לא עכשיו היגיינה, זה חלק, כמו שאתה מניח תפילין, כמו שאתה צריך לאכול כשר, אתה חייב להקפיד על ניקיון, שלא לדבר על הבעיות הנוראיות שזה גורם בשלום בית גם, שאדם הוא לא נקי, כמה צרות יש לו עם אשתו, הוא אפילו לא מבין, כי היא מתביישת להגיד לו, שהוא לא נקי, ושהוא נוטף ממנו ריח רע וכו'. מצינו בחז"ל, שאחים מטבעם הם מתחרים זה בזה, לפעמים אפילו שונאים זה לזה.
כמו שכתוב במדרש תנחומה, פרק שמות, פרק ה', פסוק חב זין, הוא כותב ככה שרוב האחים הם אויבים זה לזה לצערנו הרב, שונאים זה לזה, לא הכוונה שהוא מאחל לו למות או שיהיה לו רע, אלא מתחרים אחד בשני. צריך לבאר מה סיבת שנאת האחים זה לזה. השנאה, רבותיי, הסבר לכך הוא ככה, שאח שנולד ראשון קיבל את כל התשומת לב, זה שנולד אחריו גנב לו את התשומת לב, זאת אומרת מגיל צעיר כבר יש ביניהם תחרות. אחר כך הוא צריך להתחלק איתו בנכסים, זה גם כן בדרך כלל נגמר במריבות ומשפטים, כמו שיודעים, שרואים שהרבה מהבתי דין עסוקים בדיני ממונות בין אחים שירשו ירושה. ומביאים כאן את דברי רש"י בקידושין, שזה עמוד פי, עמוד 80, שם כתוב שאחים מנהם פחות שונאים מאחים מאב, משום שאין להם חלק ירושה יחד. זה יורש את אביו וזה יורש את אביו. זאת אומרת, רואים רבותיי, כמו יעקב ועשיו, כמו יוסף והאחים, לאורך כל התורה רואים ישמעאל, גם כן ויצחק, רואים לאורך כל התורה שיש את המוטיב הזה שחוזר על עצמו. כמובן, ברוך השם, יש גם משפחות שאחים הם עוזרים זה לזה, הם מוסרים נפש אחד עבור השני, אבל מדובר כאן כרגע על פוטנציאל, איך אומרים, פצצה פוטנציאלית. והרבה פעמים אחים חיו במשך שנים בתור תורי אחים וכו', ועד שבאה הירושה ונהרסה כל המשפחה, התחילו מריבות ומתי דין, ואין כמעט שבוע שאני לא מקבל תלונות מפה ומהארץ וכל מיני מצבים כאלה. לא מזמן אחד אמר לי, אחי אכל את כל הכספים שאמא שלי קיבלה במשך שנים מהביטוח הלאומי, מאות אלפי שקלים, דברים נוראים, עכשיו רק הוא התעורר ועשו בדיקה, ועכשיו כבר אין לו איך להחזיר את זה, וכבר נהיה מריבה בכל המשפחה, ועכשיו יתחילו תביעות, עד יום מותם יסבלו רק בגלל הדבר הזה. למה? כסף מעבר עיני חכמים וקל וחומר עיני עמי ארצות, כן? ועוד כל מיני דברים מסוימים שאנחנו כל הזמן רואים, איך אנשים רבים על זה ועל זה. פתאום הכל מתלקח. ואפשר להמליץ על זה מה שאומרים החסידים, מחותנים קרובים יותר מהאחים. לפעמים זוג הורים שחיתנו את הבן שלהם עם הבת של זוג הורים אחר, ההורים עצמם נהיים חברים יותר מאחים במשפחה, כי כבר זה נהפכה למשפחה. הרבה פעמים רואים, הרבה פעמים בחיים רואים שיש לך חבר נפש שאתה קרוב איתו יותר מאח, חבר שלך, זאת אומרת אתה יותר מוסר נפש עבורו, אתה יותר בקשר איתו, אתה יותר נהנה להיות בחברתו וכו'. נצטט את דברי המדרש תנחומה, אתה מוצא אחים שונאים זה לזה, קין שונא לאבן, כן, ישמעאל שונא ליצחק, כן, ועשיו שונא ליעקב, והאחים שונאים ליוסף. זאת אומרת, לאורך כל, שימו לב, כל פעם ופעם חזרנו על אותו מוטיב. שמעתי מרב שלמה, עכשיו אנחנו מדברים על משהו אחר, ובזה אנחנו מסיימים בעזרת השם, זה מאוד מאוד חשוב להבין מה זה. כולנו שומעים הרבה הרבה את המושג פסיכופת או פסיכופתית. ופסיכופת, מה המילה פסיכופת? מה פירוש פסיכופת? פסיכופת, פסיכי, זה בא מפסיכולוגיה, כן? עניין נפשי, מנטלי. מה זה פסיכופת? הגדרה של פסיכופת, פסיכופתיות, היא ניתוק רגשי. הרגש כפו, לא עובד. גם שיש משהו שמח מאוד שקרה לו, גם שמשהו עצוב, פני קרח. בספרות המקצועית, בפסיכולוגיה, יש 36 הגדרות לפסיכופת. שימו לב רבותיי, אנחנו עומדים ללמוד פה משהו חדש. מה הקו המשותף לכל אותם ההגדרות? ניתוק רגשי. פסיכופת, ההרגשה שלו היא זהה בין במצב של פחד או סכנת מוות לבין במצב של שמחה שנולד לו איזה תינוק או שעומד להתחתן. כי הניתוק הרגשי הזה גורם שהאדם יהיה מנותק בכל מצב נתון. והוא בעצם מערכת הרגשות שלו היא לוקה, היא לא עובדת. ויסוד החיסרון אצל אדם כזה הוא אורגני. לפעמים זה דברים שהמוח לא משחרר
כימיקלים מספיק, שזה כימיקל במוח, ואז נותנים כדורים כדי לגרום לאדם לא לעשות דברים מסוימים. רב שלמה מסמיך לכך את מה שכתוב ברמב״ם בהלכות דעות, פרק א', הלכה ד', שהדרך הישרה לאדם לחיות היא העמידה הבינוני, להיות ממוצע, לא להיות קיצוני לאחד מהצדדים, לא להיות יותר מדי פנאט ולא להיות יותר מדי אנטי, אלא כל הדברים, למשל, בכל מכאן, הצד הקיצוני כנגד בעל חמה, אחד שהוא קריזיונר עצבני, הוא אחד שמת, אדיש, לא מרגיש כלום. גם זה רע מאוד. רע מאוד להיות עצבני וקריזיונר עם פתיל קצר, רע מאוד להיות אדיש כמו קרח שלא מעניין אותו כלום. הילדים עשו ככה, אשתו מתחננת, תגיד משהו, תעשה כלום, קרח. זה גם כן רע מאוד. וכן הרמב״ם כותב בשמונה פרקים פרק ד', המעשים הטובים הם המעשים השווים הממוצעים בין שני הקצוות. ששתיהן רע, שני הקצוות זה רע. אבל יש דבר אחד הרמב״ם אומר, שצריכים להתרחק ממנו כמו מאש עד הקצה הכי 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 רחוק, וזה הגאווה. שום פנים ואופן, אסור אפילו קצת גאווה, אלא להיות ענב עד הסוף. לכן השם אהב מאוד את משה רבנו, והאיש משה ענב מכל אדם. היו לו עוד הרבה מעלות אחרות, רק על הענבה השם שיבח. שהוא מסור והוא ענב, הוא לא מחשיב את עצמו וכו'. הוא עבד השם. איך אפשר להיות עבד אם יש לך גאווה? אתה יכול להיות עבד לאדון? רק כשאתה שפל ברך ושפל קומה. בגמרא במסכת מגילה עמוד 28, שם כתוב, שאל רבי את רבי יהושע בן קורחה, במה ארחת ימים? אמר לו, רבי, ברכני, תן לי ברכה. אמר לו, יהי רצון שתגיע לחצי ימי. רבי אומר לו, תן לי ברכה. אתה ארחת ימים, כנראה שאתה צדיק גדול. אומר לו, אני מברך אותך שתגיע לחצי ימי. הוא חי 120 שנה, תחיה 60. איך זה יכול להיות? זה ברכה או כללה? ולחול הוא לא, וזהו, אומר לו. אמר לו, הבאים אחריך בהמה יראו. רש"י מסביר בתמיהה. לא טוב לך לחיות חיים ארוכים כמוני, תאמין לי, למה? כי זה יגביל וישפיל את הבנים שלך. מה שייך לזה שאבא דומיננטי חי חיים ארוכים לילדים שלו? שאתה נשיא. והם כל ימיהם יהיו הדיוטות, יהיו אנשים פשוטים. תמיד ישבו את הבנים שלך אליך. אתה נשיא, אתה ראש ממשלה, אתה איזה שחקן מפורסם, אתה רב גדול. והילדים שלך, עם כל ההצלחה שלהם בתחום שלהם, הם לא משהו מיוחד, אף אחד לא... מבינים שהם לא יצאו כמוך. איך אומרים, התפוח לא נפל קרוב לעץ. וממילא. כמה שתחזיק יותר בתפקיד ותהיה יותר בכותרות, ככה הם יסבלו יותר. כל מקום יגידו, מה אתה בן של המפורסם הזה? אתה בן של ההוא? אתה? אמר רבי שלמה, מה מבואר כאן בגמרא? שבנים שגדלים בצל אבותיהם, ואבותיהם נושאי משרה והם מפורסמים, אנשים חשובים, זה עוצר את ההתפתחות של הילדים. ויש להוסיף בזה גם מה שכתוב בתפארת ישראל על מסכת אבות פרק ד' משנה י' ד', שהוא מסביר את המשנה, הווה גולה למקום תורה, לך למקום של תורה, צא מאיפה שאתה נמצא. מה זה הגולה? שיצא מחיק הוריו, יצא מחיק אביו, וכך יתחזק בפני עצמו להיות איש, אחרת לא יוכל להתפתח. נסכם את זה ובזה סיימנו. זאת אומרת, לפעמים רואים שבנים של אנשים מצליחנים מורדים בהם. למשל, נתמקד כרגע ברבנים. יש הרבה רבנים שהם כשלעצמם אנשים טובים, מידות טובות, לימדו תורה, לומדים תורה, אהובים מאוד על העם. ופתאום אתה רואה שיש להם איזה בן שמורד בהם ועושה דברים קיצוניים וכו'. ובכוונה מורד בדת וירד מן הדרך וכו'. למה? כיוון שהילד הזה גודל כל החיים שלו תחת זרקור,
תהיה כמו אבא שלך או שאתה אפס. זאת אומרת, כל מה שלא תהיה, אם לא תהיה אבא שלך, אתה אפס. הלחץ הנפשי הזה גורם לפרוק את הכל. זה גם החשש שהרבה פעמים אומרים, לא טוב כל הזמן לדבר רק על עונשים ועל פחד, שדברים שהם כתובים בתורה, אין מה לעשות, מה שהשם אמר, אמר, אי אפשר לסלף. אבל לא טוב להתמקד רק בעונשים ובהפחדות, למה? כי אדם כבר יגיד, אתה יודע מה, אם כל כך הרבה אני עושה עבירות, וכל כך הרבה רם חכה לי ועונשים, עזוב, אני כבר מקרה אבוד. לכן האדם צריך שיהיה לו תקווה. הוא אומר מאלה, ברגע שהאדם גם מקבל שבחים, ואומרים לו איזה שכר גדול, ואיזה מעשה גדול עשית, ושימחת את השם, נו, ומדי פעם גם מזכירים לו שיש גם עונשים וכו', כי אסור להתעלם מחצי מהתורה, כתוב לאהבה או להיראה את השם. אז מאלה, אז יש פה בלנס חיובי. גם בנים של מצליחנים, אם יש מישהו מהצד שייתן להם הרבה שבחים, אין בכלל, אין לך שום חיוב להיות כמו אבא שלך. אבא שלך היה גדול הדור, אתה לא צריך להיות גדול הדור. איפה כתוב שאתה חייב להיות גדול הדור? בעיני השם, אתה יכול להיות בתור איש עסקים, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך לא פחות. הניסיונות של איש עסקים לפעמים קשים יותר מבחור ישיבה. בבחור ישיבה יש עניינים, נכון? צריכים להיות ישר בלימוד, צריכים לעמול, צריכים להתמיד, להגיע בזמנים. צריכים לשנן הרבה את החומר, יש הרבה, זה קשה, זה לא קל. אבל למשל, אין הרבה ניסיונות כמו לקוחות, עכשיו באים ואתה יכול לעשות $10,000 בשנייה מאיזה לקוח טיפש וכו', והיצר הרע אומר לך, נו, נו, הוא כבר לא מבין, במילא הוא גם כזה עשיר, הוא לא ירגיש אפילו. וזה יצרים, ובמיוחד עם המצב הכלכלי קשה, יש ניסיונות לא קלים בעסקים. אם זה ריביות, ואם זה עשו טעות, ואם זה גוי נתן לך יותר סחורה, ואתה מתחיל להתלבט, חילול השם, קידוש השם. יש המון ניסיונות ברחוב בכלל. זה לא שבישיבה קל, בישיבה זה עמל ללמוד גמרא, הראש יוצא ממנו עשן לפעמים. גמרות כאלה קשות, יש גמרות כל כך מסובכות, אתה צריך להיות חקלאי ולהבין זרעים ובערוגה ו... שלא יהיה כליים בשורשים, כל נושא בעולם יש בתלמוד. אם זה גיאומטריה, ואם זה מתמטיקה, ואם זה מדע, ואם זה רפואה, ואם זה גיאוגרפיה, ואם זה ביולוגיה, וכל כך הרבה נושאים יש שלומדים אותם להערכה למעשה. אם זה נשים, והדימומים, וארבע סוגי דם, ואיזה דם טהור, ואיזה דם טמא, כל כך הרבה אלפי נושאים. וזה לא סתם לומדים איזה, אתה יכול ללמוד איזה 60-70 שנה, ועדיין אתה לא בקיא בכל החומר. גם כשלמדת מהבוקר עד הערב בלי הפסקה, וחוזרים וחוזרים וחוזרים, ועדיין לא למדת טיפה בים מגודל התורה, שהיא רחבה היא מן הים, כן? אז יהי רצון בעזרת השם, כמו שסיימנו את הסדרה הזאת, סיימתי אותה ברוך השם גם באנגלית, גם בעברית. הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, באנגלית זה יצא 10 שיעורים, בעברית 9. בסדר גמור, אני מבקש מכל אחד ואחד ששומע את הדרשה הזאת ולכל שאר הדרשות, נא לשתף, לשתף עם כל מי שמכירים. ברגע שאתה משתף, אתה נהפך למזכה הרבים. מזכה הרבים אין חטא בעל ידו, הגמרא אומרת. וזה השכר שלו הוא אינסופי, למה כל אדם שמתחזק מזה וממשיך לשתף על הכל אתה מרוויח. בלחיצות כפתור היום. היום זה בלחיצות כפתור, העולם נהיה כל כך קל לעשות זיכוי הרבים, שמי שלא מנצל את זה, מחילה שאני אומר את זה, אין טיפש יותר גדול ממנו בעולם, בהיסטוריה. נתנו לך על ידי כמה לחיצות כפתורים לזכות תורה לאלפי אנשים. אלפי אנשים. אתם יודעים, אני אספר לכם מעשה. לפני איזה, לא יודע, אולי 15 שנה. הייתה לי איזה מכונית מצ'וקמקת, והמזגן בה הפסיק לעבוד. חום אימים היה בתקופת אוגוסט, לחות נוראית. היה לי דרשה בבית של איזה בחור אחד. זכיתי להחזיר אותו בתשובה, אותו ואת אשתו. היו להם איזה 2 ילדים אז. כשהגעתי אליו לדירה, הוא היה עומד בחוץ. והוא ראה שאני נוסע בחום ובלחות נוראית, והחלון פתוח. הוא בא אליי, אומר לי, למה אתה נוסע עם החלון פתוח? למה אתה לא שם מזגן? אמרתי לו, המזגן פה לא עובד, ניסיתי לסדר, יש פה נזילות, לא יודעים, אין. אומר לי, לא, לא, זה לא יכול להיות שאתה תיסע ככה. אמרתי לו, אתה יודע מה הבעיה? הבעיה שאני גם חייב לסגור את החלון, שאני נוסע בכביש מהיר, כי הרעש של הרוח, ואנשים מטלפנים לי, אני לא שומע כלום.
אז אני חייב עוד יותר להתבשל. אמר לי הבן אדם הזה, אני מחר עושה ליס למכונית, אני רוצה שיהיה לי זכות בדרשות שאתה נותן, אני הולך משלם, לא זוכר כמה זה היה, 200 ומשהו דולר לחודש, אני אעשה לך ליס על מכונית, ואתה תדאג, אני אשלם את זה, ואתה תיסע מהמכונית, לפחות יהיה לזה מזגן. לא מדובר כאן עכשיו איזה אוטו גרנדיוזי, כן, אבל איך אומרים, מכונית חדשה. עשיתי חשבון, שעשיתי 600 דרשות לפחות עם המכונית הזאת, בנסיעות. שלא לדבר על שאר הדברים, רק הדרשות עצמה. וכל דרשה ממוצעת, במיוחד הדרשות פה באנגלית, בערך שעתיים, אז תעשו חשבון. נגיד 600 דרשות בערך, כפול שעתיים זה 1,200 שעות. כל דרשה פה, במיוחד אלה באנגלית, בסופו של דבר עוברות את 100,000 צפיות. אז את אומרת 100,000 כפול שעתיים זה 200,000 שעות של תורה כל דרשה. כפול 600. כמה זה 200,000 כפול 600? 1,200,000, 12,000,000, 120,000,000. 120,000,000. רגע, בוא נעשה חשבון שוב שלא נטעה. עוד פעם, יש כאן דרשה היא שעתיים. היא מגיעה בסופו של דבר ל-100,000 צפיות עם כל הדפי יוטיוב, האתר, אפליקציות, תורה אניטיים, כל האתרים האלה שמפיצים את הדרשות. כל מקום יש 15,000, 10,000, 30,000, ומצטבר למעל 100,000 בממוצע. 100,000 כפול שעתיים כל דרשה זה 200,000 שעות על דרשה אחת, 200,000 כפול 6 זה 1,200,000, תוסיף עוד שתי אפסים, 1,200,000, 12,000,000, 120,000,000 שעות תורה בתקופה של 3 שנים ליס, זה דבר לא נתפס, זה היה באמת יותר מ-600 דרשות, אבל אני הולך על המינימום, כן? אז תחשבו רגע כמה הבן אדם הזה הרוויח, בכמה אלפי דולרים שהוא שילם. זה, תראו מה זה זיכוי הרבים, 120,000 שעות תורה הופצו בעולם, בזכות המכונית הזו, בן אדם אין לו מכונית, איך יעשה דרשות? הוא קפץ על זה כמוצא שלל רע. ברגע של שנייה, בשנייה אחת הוא הסכים לעשות את זה. ועכשיו החפץ חיים אומר, כמה תורה זה שעה? שעה של לימוד תורה. דקה זה 1,000 מצוות. אדם עושה 200 מצוות, אומר 200 מילים בדקה. בכל מילה בממוצע יש 5 אותיות. זה בערך 1,000 אותיות בדקה. כפול 60 דקות בשעה, נכון? אז יש לנו 1,000, זה 60,000 מצוות. דרשה, אם יש לך 120,000,000 שעות, כפול 60,000, תעשו לבד את החשבון, כמה מאות מיליארדי מצוות הבן אדם הרוויח בתקופה כזאת של השלוש, שילם כל חודש 200 ומשהו דולר. אז זה מה שאני תמיד אומר לאורך השנים, הרבה אנשים נותנים הרבה צדקה, בלב חפץ, בלי קמצנות, אבל למקומות שלא מביאים שום רווח, כלום. לפעמים גם יביא להם עונש. הם תומכים במקומות של רפורמים וקונסרבטיביים, או שתורמים לכל מיני מקומות ששמים כל מיני תמונות של הרב שלהם, מבזבזים על זה מיליוני דולרים על העבודה זרה שלהם, והכסף שלך הולך להזזל, במקום שילך לתורה ולהחזרה בתשובה, הולך לשטויות, הולך לכל מיני דברים, לטיולים, למסעות, למי יודע לאן, למסיבות מטופשות, לאוכל סיני, לסופגניות בחנוכה. מה יצא לך מזה בעולם הבא? רבותיי, קודם כל, כל דרשה שאתה שומע, תמיד תתרגל לשתף. לשתף. גם אם אנשים יגידו לך, מה אתה שולח לי דברי תורה? תגיד, לא, אתה לא, אני לא מוצא חן בעיניך, תחסום אותי. אם אני שולח לך פעם ביומיים דבר תורה, איזה דרשה, אתה לא רוצה לראות, אל תראה, אף אחד לא הכריח אותך. אבל אני את חובתי כיהודי עשיתי, כתוב התורה, הכריח תוכיח תמיתך. מפריע לך? תמחק אותי, תחסום אותי, אז אני אנוס. אין לי לאן לשלוח, אני חסום. כל עוד לא חסמת אותי, אני אמשיך לשלוח לך מדי פעם. אם אתה רוצה לחסום אותי בגלל שאני שולח לך דברי אלוקים חיים, במילים אחרות, בינינו, מי רוצה כזה חבר? כזה חבר שחוסם אותך זה שלחת לו מדי פעם קישור לדרשה. מי רוצה כזה חבר? זו שאלה שצריכים לשאול את עצמנו. האם אני רוצה שהחברים שלי יהיו כאלה אתאיסטים, שונאי תורה? זה כבוד?
מה תגיד בשמיים, שתגיע לשמיים, שיגיד לך בוא תראה איזה חברים הסתובבת? מה תענה? קום ללכת עם אנשים שאוהבים תורה, שלח לי עוד. יש אנשים שולחים להם אחד, מיד הם שולחים, אין עוד? אתה יכול לשלוח לי עוד סרטונים, עוד דרשות. מילא בן אדם לא רוצה, אבל שותק. אבל מי שמוחה ורב איתך על זה, מי רוצה אחד כזה כחבר? אני שואל אותנו. זה באמת שאלה שצריכים לעמוד עליה. האם אני צריך כזה חבר שמורד בקדוש ברוך הוא ושכבר שולחים לו איזה קישור לדרשה? הרי הוא יכל להתעלם, מתודעה ונגמר. פעמיים בשבוע יקבל אימייל, יקבל הודעה בוואטסאפ, נו ביג דיל. מה כבר קרה פה? אני אומר לכם, רבותיי, אין לפחד מאף אדם. דוד המלך כותב בתהילים בכל פעם שהוא נפגש עם כל מלכי תבל. מלכי תבל שלטו על צבאות, על עושר, על כסף. כתוב בתהילים. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה עד שכל פעם שנפגשתי עם מלכים, לעולם לא הייתי בוש לדבר איתם דברי תורה, רק עליך דיברתי. לא עניין אותי לא המלחמות ולא הכבישים ולא התשתיות, רק דברי, באתי לשם, נתתי להם דרשה לקדוש ברוך הוא. ככה דוד המלך כותב. הוא בא, איך אומרים היום בימינו, האום, אספה באום, עכשיו צריכים לדבר על מלחמה, על סנקציות, על משהו. בדרך כלל הם רק מדברים נגד ישראל שם. בא לאום, כל דרשה שלו דברי תורה. כתוב ככה, כתוב שמה, כתוב זה. רק דברי תורה, לעיני מלכים. אז עם כל הכבוד לחברים שלך, הם לא יותר חשובים מהמלכים. ואם לא טוב להם, איך אומרים בארץ, זבא שם. אני רוצה להודות לכולם, בעזרת השם, כל אלה שמשתפים, מברך אותם מקרב לב, שיצליחו, שנצא כולנו מהמשבר הזה של הקורונה, של האבטלה, של המחלות, של אלה שאיבדו אנשים. איך אומרים, אחרי החושך יש אור, אין מה לעשות, ככה זה העולם. גם האור יגיע, צריכים סבלנות, ובעזרת השם שהשם ירחם עלינו ויסיר את זה, כי עדיין אנחנו לא יודעים אם נפטרנו מהבעיה. עכשיו זה נראה כזה שזה קצת חוזר, זה מפחיד קצת, חס וחלילה שלא נתחיל הכל מההתחלה, ואז המצב יחמיר שבעתיים לא עלינו. לכן אנחנו, עזרת השם, תפקידנו להפיץ תורה וכמה שיותר יותר טוב. תודה רבה וכל טוב, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.